שלום לכם, ברוכות הבאות, גיבורות מהחיים, רצועת הנשים של הידברות, פעם בשבוע אני כאן עם נשים חשובות, יפות, גדולות מהחיים, שעושות את התקופה הזאת, ושיעזרו לנו, כולנו ביחד, לעבור את הימים האלה, בשפיות יחסית, עד כמה שניתן. ואני רוצה היום להגיד שלום, קודם כל, האורחת הראשונה שלי, נעמי טולדנו, קנדל או קנדל? קנדל. קנדל. שמחה מאוד לארח אותך כאן. תודה. בימים כתיקונן, את מורה לספרות. גם. נכון? ואת יועצת אסטרטגית. נכון. נכון? ובימים האלה, את כותבת ועורכת מיזם חדש, שנקרא מלחמה של גיבורים. נכון. מיזם שמנגיש לילדים, את המלחמה ואת סיפורי המלחמה של התקופה. נכון. מיזם שיזמה והגתה ומובילה אותנו בנחישות, הדסה בן ארי המהממת. הדסה בן ארי, זאת אומרת, מקורו של המיזם בפרדס חנה. מה שם? את גם מפרדס חנה? לא, אני לא. אני ממושב בית גמליאל, אבל נקראתי לדגל, ומאז אני לגמרי איתה. זה צוות מאוד גדול. בואי, תספרי לנו קודם כל. אנחנו לא, נגיד שהרגע שמענו על זה, על מלחמה של גיבורים, בואי, תני לנו את הטייטל. יש פה הרבה אמהות, יש פה הרבה אמהות שיכולות להשתמש אולי בדבר הזה. זה בעצם נולד בדיוק ככה. כשהדסה כאימא ישבה בממד עם הילדים שלה, והבינה שמישהו יצטרך לספר את הסיפור הזה לילדים. הדסה בן ארי, אשתו של חנן בן ארי, בית בפרדס חנה, ילדים אין מספר, והמון המון המון גילאים לתווך להם גם את ה... או לנסות להסתיר מהם בשלב הראשון. נכון. את מה שקורה. שהמון המון גילאים להתלבט על איך בעצם אנחנו נתווך את מה שאפילו לעצמנו עוד לא הצלחנו לתווך. והיא הוגה את הרעיון ברגע כשהסיפורים מתחילים לצוף. כשהיא מתחילה לשמוע על החייל שהציל קיבוץ, ועל הרבשצית שעצרה מחבלים, ועל האזרח הרגיל שלקח את הטנדר והציל 120 חוגגים, ועל האחות שבבית שלה על הספה הצילה את החיים של הכיתת כוננות. ועל התינוק שהונח על עדן החלון, נכון, ושרד. והיא מבינה ש... שהיא הייתה רוצה שהילדים שלה יבינו שהמלחמה הזאת היא אוסף של סיפורים של גיבורים וגיבורות, אבל היא גם מבינה שאי אפשר לספר להם את זה בשפה שבה אנחנו רואים את זה באתרי החדשות או בטלוויזיות שלנו, שצריך לעשות פה התאמה. והיא אוספת אותנו צוות שמורכב קודם כל ממנה, ומאודי דמרי אגסי, שהיא המנוע המחולל שעושה... אודי הבת? אודי הבת, בדיוק, אודי דמרי, אגסי המופלאה, שעושה את כל ההפקה של הפרויקט הזה, וכותבת גם איתנו, ועושה את כל ההנאה שלו קדימה לכל הפלטפורמות. לפני שאני נכנסת לתוך הפרויקט, אני רוצה להגיד לך שכבר מבחינתי, זה מה שנקרא אקטיביזם נשי במיטבו. חד משמעי. בגלל שיש כל כך הרבה זירות, יש כל כך הרבה זירות, פנימיות אפילו בתוך הבית, חינוכיות, זוגיות, ערכיות, אמוניות, שנשים מתמודדות עוד לפני שהם לא יצאו, הם לא צו 8 ולא כלום ולא יצאו בבית, וההתמודדויות והשאלות כל הזמן רבות ובוערות. חד משמעית, וזה גם ההבנה שאני יכולה להרים את זה ברגע. זאת אומרת, הן שתיהן מדברות והן מביאות את תהילה ברחמה, המעצבת הגרפית המופלאה, שבלעדיה כל הפרויקט הזה לא רואה ויזואליה בכלל, ומתחילות ללקט אותנו, כותבים, עורכים, נשים וגברים אגב, והן מוצאות את הליווי המקצועי, הפסיכולוגי, שיכול לתת לנו את הסטמפה שמותר. אבל רגע, אם אני מצוא, אני עוד בשאלה. אני עוד בשאלה, עוד לפני שמצאנו. הרבה הרבה אמהות, אני יודעת על עצמי, לא יודעות מה לעשות עם הילדים שלהם ועם התקשורת, לא יודעת מה לעשות עם עצמנו. כן, אני קיבלתי על עצמי לא לראות סרטונים, אבל זה גם היה קשה. והמחשבה שסרטונים לא מצונזרים, שיש בהם אלימות ודם ושלא לדם מצרות, יגיעו לעיניים של הילדים שלי, היא מטרידה מאוד. נכון, וגם ההבנה שאת יכולה לדבר את זה, ואת יכולה להזהיר את זה, ואת יכולה לתת את כל הכוכביות שצריך, שאנחנו נותנות כל היום לילדים שלנו, ובסוף הם שם לבד, אוקיי? ואת צריכה לתת את כל הקביים שבעולם, ולסמוך.
לא, ברור שאת עושה מה שאתן עושות, מה שאת עושה איתו הורה לעשות ואת עושה וכל החברים והחברות, נותנים עומק טוב תמורת עומק רע. בדיוק. נותנים אלטרנטיבה. זאת אלטרנטיבה, ואלה קביים, וזה מזמין לשיתוף. כי בעצם כל טקסט שכתוב הוא קצר, כמו שהם צורכים את זה היום. על איזה גילאים אנחנו... אתם מדברים אנחנו מכוונות לגילאי 9 עד 12, וגם לא סתם, מתוך ההבנה שבתוך הגילאים האלה כבר יש יותר החזקה של ניידים, כבר יש יותר חשיפה, גם אם תרצי או לא תרצי, דרך המסגרות החינוכיות, ויש גם רצון לעסוק בזה. עכשיו צריך למצוא את הדרך. לא, אבל גם, תחשבי, זה, אתם מדברת מלחמה של גיבורים, אתם מאירות זרקור על סיפורי הגבורה, אבל בוא נגיד, הילדים שלנו חוו את הפירוק שלנו, את הדמעות שלנו, את החרדה שלנו, את הלילות שלנו על הספה, את חוסר העונים, את חוסר הישע, את כל הבלגן הזה שבתוך הנפש שלנו, ואולי לא בדיוק הם קיבלו נרטיב של גבורה בתוך הבית. אז אני רוצה להגיד שאחד הדברים הכי מופלאים שהדסה צריכה לעשות פה, זה המהירות שבה היא התארגנה על הדברים. זאת אומרת, טיימינג זה הכל בחיים. אתם שומעות, חברות שלי, יש לכם רעיון באווירת סוף העולם, כן, באווירת הכל עכשיו קורה מהר והדלתות פתוחות. מי שיש לה רעיון, לא לשבת לחכות להזדקן עליו, אלא להוציא אותו מהכוח אל הפועל, נכון? ממש ככה, וכל כך מהר. וזה כמובן פגש את הרצון המשוגע שביאבע מכולם, לתת מה שאני יכול לתת, אוקיי? איך אני לוקח את מה שאני יכול לתת בתוך הסיטואציה הזאת? אני לא יכולה להיכנס עכשיו לחניונס, אני לא יכולה כנראה ללכת להחזיר אזרחים לבתים שלהם, אבל אני יכולה לכתוב, אני יכולה לשמוע, אני יכולה להקשיב. אז את כחלק מהפרויקט הזה, את יושבת, את עוזבת את כל העיסוקים שלך, ואת הולכת לשבת לכתוב סיפורי גבורה? אנחנו פותחות קובץ משותף, ואנחנו מבקשות בשלב הראשון, שכל מי שנתקל בכזה סיפור, שהוא יש לו רצון להביא לעולם, שיכניס אותו. ובנו טיים זה נהיה מעל 100 סיפורים, ואנחנו מתחילות שם, ולאט לאט הקובץ הזה כל הזמן מתעדכן, וכל אחד לוקח סיפור אחר. נהיה דוגמה לסיפור שלקחתם, לדוגמה שלקחתם והתאמתם, עשיתם לו אדפטציה להיות, לנרטיב הזה של לספר את הגבורה. הנה, אני רואה על המסך, אנחנו רואות, המאמא של החיילים. זאת רחל. לא, רחל זה סיפור אחר. אבל המאמא של החיילים, למשל, היא... רומי מצילה את ליה. זו אחות שדאגה לאחות הקטנה שלה, אוקיי? הטנק הראשון שהגיע לבארי. ויוסף והרחפן, כאילו איך בן אדם עם תושייה אחת עשה שינוי ענק. וצריך גם להגיד שהרבה... רגע, אנחנו לא מספיקות. אבא ידידיה... לשפרה בוכריס יש 10 ילדים. 10 ילדים שהיא עזבה אותם, ופשוט הלכה להילחם, להסתער ולהגן על תחנת המשטרה בסדרות. אבא שימון השוטר שפשוט קם והלך להציל את הבת שלו בכפר עזה. סרן א', מגן בשמיים ובארץ. זה... כל אחד, אחת מהכותרות הזו, האלה מסתירה קמילה, מטפלת הזרה. מטפלת שהצילה את האישה שהטיפלה בה. מבוגרת בכסף, נכון. פדיתה אותה בכסף. וואו. כל אחד מהסיפור הזו הוא 250 מילים, שנותנות את כל המעגל. סרן ח', קצין הגששים הבדואי, שהבין שהוא יכול להערים על המחבלים, ולגרום להם לחשוב שהוא אחד מהם, ובערבית הוא מטה אותם לכיוונו, ומפנה אותם למערב מטורף ומחסל את כולם. הנה רחל, רחל מכניסה את האורחים, דירבה לך רחל. שלימדה אותנו איך אפשר להעביר את ה... גם את השבירה. איך מנצחים רשע. איך את הרשע אפשר לחייך גם אליו ולנצח אותו. כל הסיפור כזה... עובר כתיבה. וואו, רחל, מכניסת אורחים, זה נשמע לי ברמת היוסף מוקר שבת. זה כבר נשמע לי משהו שממש הולך להיכנס ל... סוג של כועסו חכמנו 2023. נכון, שזה לא בדיוק חכמנו, זה יותר, איך אומרים, אמנו. צריך להגיד שזה לא פשוט. מה זה עמית הפרמדיקית? אני רוצה לקרוא את זה. עמית מן, המופלאה, זכרונה לברכה, שזה חלק מהקושי, שהרבה מהגיבורים שלנו הם אנשים שנהרגו, וש... נפלו בקרב, וזה פשוט לא קל, האומס הזה. זאת אומרת, אם את חושבת... בואי, שלמו על הקורס, כולם זה אנשים שסיימו, לא כולם, הנה, יש לנו... לא כולם, יש הרבה אנשים גם שלא. ויש גם אנשים, יש גם אנשים מזירות אחרות לגמרי. זאת אומרת, נניח, יש גם את הסיפור של אלה קיינן, אישה מופלאה שבכלל היה לה בלוג תיירות, והחליטה שהיא המסבירה של המלחמה הזאת, והתחילה להילחם ברשתות. כלומר, זה לא רק סיפורים מהשביעי באוקטובר. השביעי באוקטובר על כל ה...
הזוועות האיומות שקרו בו, זה גם השביעי באוקטובר וכל האנשים שהוא הוציא החוצה לעשייה, אוקיי? שהמתעדים המבצעיים של דובר צה"ל, שהיו נמצאים בשטח ובלעדיהם לא היינו יודעים איזה דברים החיילים שלנו חושפים שם. האחות של קיבוץ בערי, שבמרפאה של בערי, שבסופו של דבר פונתה משם בחיים, אבל ממש הגנה על, על פצועים במשך שעות ארוכות. המיילדת מקיבוץ אלומים, שהיא גם האחות של קיבוץ אלומים, שחברי כיתת הכוננות פשוט נלחמו ונפצעו, והגיעו אליה לספה בבית ופונו משם. ובאמת אין ספור סיפורים, גם הרבה מאוד חיילים שנפלו, שכשאת שומעת את הסיפור שלהם בסוף, את אומרת לעצמך, וואו, כאילו, אנחנו חיים באיזושהי חוויה מאוד מאוד קשה של הסתר פנים ושאלת שאלות על, על היום הנורא, על היממה השחורה הזאת. ויש משהו במיזם הזה שבעזרת סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור, מאפשר לך לראות שבעצם לא, כאילו, היו ניסי ניסים בהמון המון מקומות, והיו אנשים שקמו ועשו. זה חשוב, אתם נוגעים בשני הצדדים, אתם נוגעים, זאת אומרת, זה גם פרויקט הנצחה באיזשהו אופן. המון הנצחה. המון הנצחה. יש בו המון הנצחה, וזה הדבר הכי מופלא שקורה, שגם הדסה ציינה אותו כמטרה שלה בהתחלה, ועכשיו זה סוף סוף מתחיל לקרוא, שהורים יראו, הורים או קרובים, יראו את המיזם ויבואו ויבקשו, תכתבו על הילד שלנו. וככה אנחנו נחשפות לעוד ועוד סיפורים, וזה כבר קורה עכשיו, שזה בכלל מדהים. זה מין גרסת אצלנו בגן, 2023, מפוארת ומצמררת, וממש גיבור ליד גיבור ליד גיבור. אז חלק מזה זה פרויקט הנצחה, שזה גם דבר מאוד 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 חשוב, ועכשיו כשראיתי את האיורים, ושראיתי את איך זה מונגש, אז היא קצת מבינה את זה יותר. ממש. אני מבינה בעצם שחסר לי כזה, אני אפילו לא ידעתי, שחסר לי כזה, שיסרטט לי בקווים עדינים, שלא מזיקים לנפש, את הנרטיב של היום, גם על הנוראותו, וגם על גבורתו. נכון. זאת אומרת, צריך להגיד שהשפה הגרפית, אז חצי זה הנצחה, וחצי השני זה באמת סיפורי ניסים. וזה גם המקום שכאילו השקע בתוכך אחר כך, כזיכרון שהוא לא רק טראומטי, שהוא גם משהו להרים עליו את הראש ולהתגאות בו, ולהיזכר גם בזה שאנשים קמו ועשו, ואת יודעת, יש סיפורים מטורפים שנכתבו, על אנשים שקמו עם הטנדר שלהם, הצילו 120 חוגגים מהמסיבה, אוקיי? כן. אנשים שיצאו מתוך מסיבה, מלא, יש מלא סיפורים שכתבו כן, על המסיבה. זה יש משהו, אתה יודע, שואה זה בשחור לבן. נכון. השואה זה בשחור לבן, אנחנו מכירים, אני זוכרת גם, הנה, אפרופו שאת אומרת, ההנגשה לילדים, אני זוכרת, יד ושם, לדעתי, הוא מוגבל לכניסה. מגיל 13 או 14, אני חושבת. ואני זוכרת שאני שאלתי את עצמי על הילדים שלי, מתי זה הרגע הנכון לקחת אותם ליד ושם. בסוף נכנעתי בקיץ, כי זו אטרקציה ממוזגת ובמרכז הארץ. אבל באמת, באמת, הם ביקשו את זה. עד שהם לא ביקשו, אפילו אמרתי להם, בין הזמן, מה עכשיו? הם ביקשו ללכת ליד ושם, אז הלכתי איתם. וכל הזמן, היה לי את השאלה הזאת, אני נותנת להם מטען שהוא כבד עליהם, או שאני מגדלת אותם חסרי ערכים וחסרי מטען וחסרי קרקע, אם אני לא לוקחת אותם לשם. נכון, זה מתח מאוד גדול. אני גם חווה את זה כמורה בכיתות. אני רואה שמצד אחד, יש לי איזה רצון להגן עליהם, הם כולם עם הניידים, ואני, ברור לי לחלוטין שהם נחשפים לתכנים איומים איומים. ויש לי רצון אמיתי להסביר להם למה הם צריכים להימנע מזה, וכמה חשוב לא להגיע לקהות חושים, אבל באותה הרמה אני רוצה גם שהם ידעו. אבל תחזקי אותנו האימהות, מה אנחנו יושבות פה וזה תחזקי את עינינו, אסור לנו לתת להם ככה לשבת סתם עם כל מה שהם רוצים, נכון? מה זה אסור? זה לא שאנחנו תראו כל הזמן בשליטה, אבל השאיפה באמת שהם יקבלו דברים שהם מותאמי גיל. אני הרגשתי שכשאני מדברת על התלמידים שלי ומסבירה להם, לא דרך הזוועות של אתה לא תרדם בלילה, אוקיי? אלא מהמקום הממש פשוט שמסביר איך צריכה של חומרים כזו, היא מקהה את הרגשות שלנו, והיא כבר לא מאפשרת לנו להתרגש משום דבר. מה הקשר בין הסרטון הזה שצרחתי לבין חוסר היכולת שלי להתרגש מחיבוק של אמא שלי? יש קשר? בוודאי שיש קשר, והוא עדוק. כי הצריכה הזו של הזוועות, שאנחנו חושבים שאנחנו, הנה, ראינו עוד, ראינו עוד, ראינו עוד, אבל אני בסדר, קמתי בבוקר, התלבשתי, הלכתי, אני תפקודי, בעצם זה לא נוגע בי. מי זה יותר מזה? זה כאילו, אם אני אצרוך מזה עוד, אני אהיה עוד יותר מחוברת. אני יותר מעודכן. אני יותר מחוברת לנאומיות, אני מחזיקה, אני בקשר שלי עם ישראל. ראיתם כמה זה נורא, ראיתם כמה.
אז זאת אשליה קשה מאוד, שאחר כך גם פוגשת אותי בחוסר יכולת להתרגש משום דבר, לשמוח בשום דבר. זאת אומרת, לקחתי את זה למקומות הטובים של זה, לא רק למקומות של הסיוטים, ותראה, אני לא יכול בסוף כל ילד, אתה שולח אותו עם האחריות שלו על עצמו, אבל אין שום ספק שלמלחמה של גיבורים, כשהם פוגשים אותה בפיד שלהם, יש גם בתבונה המופלאה של תהילה ברחמה הגרפיקאית שלנו, לתפוס את העין ולעצור ולהגיד, אוקיי, יש פה משהו שמשלב גם משהו שנוגע בי וגם משהו שנותן לי תוכן עכשווי. וגם זה קרה, אוקיי? כן, זה לא חזל, זאת אומרת, זה לא מעשייה. זה לגמרי קרה. שיש אמונה, אני לאמונתי, רוב האגדות חז"ל קרו. לא, בסדר, אבל התורה, גם שואה, אפילו שואה זה... זאת אומרת, אגדה. זאת אומרת, ברור לך שיש בו אלמנט שלא, כל סיפור פה הוא קרה כמו שהוא. וגם הכתיבה היא מאוד מאוד פשוטה. זאת אומרת, זה לא עכשיו... המציאות פה עולה על כל דמיון. את לא היית צריכה פה להכניס ניסים או להכניס גבורה או לקשט. את יודעת, אפילו, לא מזמן כתבתי סיפור מופלא. אני לא רוצה להגיד שמות כדי שזה לא לשכוח את האחרים, אבל קצינה מופלאה שנהרגה בסוף במערב של מחבלים, אבל היא הייתה קצינה של כיפת ברזל, שזה גם משהו שעבור הילדים הוא מאוד טריוויאלי. הם נולדו לתוך מציאות של כיפת ברזל. זאת אומרת... מה? לאיזה עירן? יפה. לכולם יש. והפוטנציאל של מה בכלל יכול היה לקרות בלי, הוא לא מונחח אצלם. עכשיו, היא המופלאה הזו, חזרה חולה מהבית בגימלים אחרי תאונת דרכים, כדי שהחברה שלה לא תעשה עוד שבת. נכנסה מיד למשמרת של השביעי באוקטובר, שהיה כאילו טירוף בשמיים, 120 רקטות תחשבי בבת אחת. והיא נהרגה כשהיא נסעה לחמש מחדש את הסוללה. זאת אומרת, אפילו על הדרך להסביר איזה מסירות נפש זאת בכלל... כיפת ברזל. כן. ומה צריך לקרות כדי שאתה תשב... עוד רוממותינו, יושבים לנו בממד. ושתשמע... אוי, איזה בום, אוי, איזה בום. אוי, זה כיפת ברזל, זה כיפת ברזל. אבל מישהו עושה את זה, ומישהו רץ שם בשטח, ומישהו טוען את המשגרים, וכמה טילים היא הרתה לפני שהיא נהרגה. זאת אומרת, איזה עולמות משוגעים של התרחשות שקרו בשעות האלה, כשאנחנו ישבנו רובנו בממד וחיכינו שיגמר. מה תגידי לאמאות, יש קול כזה, יש לי חברות כאלה שאומרות, יש לי אחת שלקחה את הילדים שלה ליוון. לקחה את הילדים, אמרה, סליחה, אני לא רוצה ילדים מצולקים, אני לא רוצה ילדים שנבלים מבומים בלילות, יש לי את האפשרות ואין לי אף אחד בצבא, אף ילד שלי לא בצבא, כן? לקחה, אמרה, אני מתרחקת איתם, לא משנה שהיא לקחה אותם לחודש, והיא חשבה שזה מספיק, ואז הם חזרו עוד יותר מסכנים, כי גם לא עברו את מה שכל הילדים שלנו עברו כאן בחודש הזה, אבל באופן כללי, אמהות שאומרות, ילדים זה לא העסק שלהם, הדברים האלה, ואני רוצה להשאיר אותם ילדים עוד. קודם כל, אני אגיד שהכל בסדר. אני אגיד שכל אימא... לא, אני שואל, לא, כמובן, אנחנו לא מדברים בין אימא א' לאימא ב', אנחנו מדברים על שני קולות בתוך ליבה של כל אימא. אבל אני גם רוצה להגיד שהכל שמתעורר בך הוא כנראה גם קשור למה את יכולה לעשות. זאת אומרת, לכמה את יכולה לשאת את המקום שאת מתרחשת בו כרגע, את ההתרחשות שסביבך. ואת כאילו, אני הבעל שלי מהשביעי לאוקטובר הוא במילואים. אז אין לי ברירה, אני כאן, איתם, וגם להם אין ברירה, זו רק אני כרגע, ואנחנו צריכים ללמוד את השפה שתאפשר לכולם, אגב, וגם במנעד הגילים הרחב שהם פרוסים בו, להבין את המציאות שאנחנו נמצאים בה, וגם לא לאבד אמונה שהכל עוד יהיה אחרת, ושהמציאות כמו שהם זוכרים אותה תחזור. ואני חושבת שמלחמה של גיבורים ממש נמצא בתווך הזה, של... תקשיבו, הוא היה שביעי באוקטובר, והחיילים שלנו עדיין נלחמים, חזק מאוד, אבא שלנו שם, אוקיי? ומה שהם עושים זה ממש להגן עלינו כדי שלא יקרה עוד שבעה באוקטובר. ובואו אני אספר לכם לחלק ממה אתם. כי אם יש משהו שגם אותו אני מבינה הרבה יותר טוב היום כאימא וכמורה, זה שהחוסן שלנו הוא בנוי קודם כל מהמעגל השייכות שלנו. בגלל שאני יודעת שאני חלק ממשהו, שאני לא עוברת את המסע הזה לבד, אז אני חזקה יותר. אין לאן לברוח פה. אני יודעת שעכשיו, אם הרוח שלי קצת נופלת, מישהו אחר ירים אותה, כי אנחנו חלק מאותו מסע. גם יש משהו בהווי הישראלי של המלחמה,
שנוצר, שילדים מגיבים אליו נורא טוב. אני רואה אותם כזה ברשתות, ילדים קטנים עושים, משתתפים. נכון. זאת אומרת, משתתפים בדחקות, כאילו, שיש בצד, בצד המצב הנורמלי שלנו. שזה גם מאוד קשור לפעילות שלהם ברשתות. ההבנה של הדסה שאנחנו חייבות להיות לצאת מהרשתות. הסיפורים שלנו צריכים להופיע קודם כל ברשתות. זה לא מוצר עכשיו שאתה צריך להוריד או לקנות, או... זה צריך לפגוש אותך בפיד. אז בואו, הנה, שכנעת אותי. בסדר? אני יש לי אימא בגילאי, אני אימא יש לי ילדים, נגיד, בגילאי 9-12, או יש לי ילדים טיפה לא פחות, אולי בני 14, אבל אני חושבת שזה מתאים להם, ואולי הם בני 8, ואני חושבת שהם קצת בוגרים מגילאי, ואני רוצה, אני רוצה שהם יקראו את הנרטיב הזה בצורה, איך אומרים, נקייה ומסורטטת, ושחשבו על זה גם פסיכולוגים, את אומרת, גם אנשי מקצוע. כל סיפור שלנו עובר אישור של צוות נשות מקצוע, שקורות ומאשרות. כל סיפור גם מופיע עם סטמפה חותמת, שכתוב עליה לקרוא בליווי מבוגר, אוקיי? כדי, ולא בגלל שאתה לא יכול כילד להקל את התוכן שאתה קורא, אלא כדי שכשתקרא אותו, והוא יציף בתוכך משהו ותרצה לדבר, הוא גם יעודד שיח, אוקיי? זאת אומרת, בעצם זה כן, זה כמו שמשתמשים בקלפי השראה קצת, או בשביל... וואי, תקשיבי, עכשיו שאת אומרת את זה, לא שאני חושבת שזה יעבור, יש לי ילד בן כמעט 14, בסדר, אני לא חושבת שזה אולי בשבילו בדיוק, אבל אני כן שותפה לזה שאין לי מושג מה קורה בנפשו. וזה יכולה להיות פלטפורמת שיח מאוד מאוד טובה. זאת אומרת, שאני לא באמת, באמת יודעת למה הוא מגיב כמו שהוא מגיב, כי נגיד, יש לו אחים שנלחמים, ויש לו אחות בחול, כל אחד, אבל הוא שהוא סופג את ה... הילדים בבית, הם סופגים אותנו. ממש, לגמרי. הם סופגים אותנו, ולפעמים זה בלי פירוש. נכון. אז אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שהכי שימח אותי, היה כשהמדריכים של הילדים שלנו, בבני עקיבא, אבל זה נכון לכל תנועות הנוער, שאלו אם אפשר לקרוא את הסיפורים בפעילות. כי הבנתי שגם הם מבינים שבמקום שלהם מול הילדים, הם אמורים לתווך את המציאות. מי לא מחפש, מערכי שיעור, מי לא מחפש נושא למעגל שיח, מי מורים, מדריכים. וזה פשוט נתן שפה שהיא גם מרגיעה, כי אתה יודע שהיא מאושרת על ידי גורמים רלוונטיים. נתן שפה למקום שבו כאילו די נשארנו אילמים. נכון. והמקום הזה של להגיע לסיפור האישי, לזה שבסוף היו שם אנשים, כמונו, בדיוק כמונו, וגם ילדים, כמוכם, אוקיי? לא, רציתי לשאול, אם לא התמקדתם בעיקר בסיפורים של ילדים? הבאנו הרבה סיפורי ילדים. לקחתם את כל הספקטרום. אבל לקחנו באמת, וגם אני אומרת... בואי, יש לנו עוד שאנחנו לראות תהילה, את יכולה להראות לנו עוד? אני בא לי לקרוא אותם אחד אחד. אז קודם כל, בעזרת השם, כל הסיפורים יגיעו בסופו של דבר. הציצית שהצילה את גיא. המאמא של החיילים, כל אחד 250 מילה. הם כולם יאוגדו בספר, ויעברו עיבוד לפודקאסט, ואולי בעזרת השם גם כסדרה. זאת אומרת, הפלטפורמות הן אינסופיות, שיכולות להיגזר מזה. אני רוצה להגיד את זה היום לילד שלי בערב, כדי לספר לו סיפור לפני השינה, איך אני עושה את זה? את מצטרפת? או מה זה לספר לו? זה כבר גילאים שהם קוראים, אבל כאילו... את יכולה להיות לידו, אפשר לקרוא ביחד, אפשר לקרוא ולדבר על זה. אז אנחנו נמצאות כרגע בפלטפורמות החברתיות, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם. מה מחפשים? מלחמה של גיבורים. מלחמה של גיבורים. נכון. הבנות, בפייסבוק ובאינסטגרם. נכון. וגם בקבוצות וואטסאפ, לא? וחוץ מזה יש לנו בתוך העמודים לינקים להצטרפות לקבוצת וואטסאפ, את יכולה לקבל פעם ביום סיפור. ככה, שנותן הרבה כוח. לא יודעת כמה בארץ אנשים מתחברים לזה, אבל הפלטפורמה הזאת, אני פעם שמעתי מספרים, אני לא כך זוכרת, אבל יש יותר ממיליארד הורים ברחבי העולם, שבכל ערב משתמשים ברשתות כדי לחפש סיפור לפני השינה. הם אפילו מוכנים לשלם דולר בשביל הדבר הזה, כן? או כדי כל יום לתת לילד איזה רגע אחד של שיח או של הקשבה. אז מסביב לדבר הזה בעצם זה גם יכול להיות... זה יכול להיות טקס. זה יכול להפוך לטקס. אצלנו בבית לפחות זה טקס. הבת שלי כבר בת 12, והיא כאילו מקבלת את זה לנייד שלה, והיא חולקת עם האחים שלה. וזה באמת לא תמיד חייב להיות סיפור שנגמר בגיבור שכבר לא איתנו.
יש גם הרבה כאלה. וגם במלחמה שממשיכה, אוקיי? בתוך עזה כרגע, הסיפורים לא מפסיקים לצוף. אבל אנחנו מאוד מאוד מקפידות שיהיו לנו גם סיפורים מסביב, שנוגעים לכל התחומים של החיים, שהתגלו בהם תהליכי גאורה אינסופיים. תשמעי, אפילו סיפורים שיש להם, את מורה לספרות, אני סופרת, אנחנו נשים של מילים, ותכף תהיה פה גם עוד אישה של מילים. היום יש לי נשים של מילים, זה מה שכתוב לי היום בשביים, לארח נשים של מילים. אנחנו יודעות את ה... כאילו, את הסוד הזה שסיפורים יכולים, שסיפורים אישיים, איך מילים יכולות באמת, באמת, גם לפתוח וגם... וגם שוב לחזור לאותו מקום של, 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 שמרגיע. כאילו, אני, כשהחלטתי שאני מורה לספרות, זה היה בעיקר בגלל שכשאני ישבתי בשיעור ספרות וצרחתי בפעם הראשונה טקסטים, אז יכולתי לקרוא את עצמי בתוכם. זאת אומרת, ראיתי פתאום חוויות שעברו עליי, ושסופר מתאר אותם בלשון שלו, ואמרתי, רגע, אם עוד מישהו עבר את זה, כנראה שאני בסדר, אוקיי? כנראה שזה לא נורא מה שעובר עליי, או המחשבות שעוברות לי בראש. והתחושה, היכולת הזאת של טקסט להרגיע, והיכולת הזאת של טקסט בכלל לתאר מציאות, שתראו, הנה מישהו התגבר, מישהו עשה, מישהו מצא בו את הכוחות האלה, היא נותנת הרבה כוח לעצמי. למה אני יכול למצוא בי? כשהילדים שלי היו קטנים, אני זוכרת שהיה לנו איזה ספר בבית, שהיה סיפור אמיתי על איזה מישהי, סיפור, איזשהו ספר חרדי כזה, שהוא סיפור אמיתי. והבן שלי קרא אותו, הוא היה בערך בגיל הימים האלה, ואז הוא בא לו, אומר לי, נכון שזה סיפור אמיתי? אמרתי לו, כן, הוא אומר לי, ידעתי. אמרתי לו, איך? הוא אומר לי, כי היא מתה בסוף. זה היה הטוב, זאת אומרת, בעצם הילדים הם כאילו, הוא אומר, או שזה בדיוני ואתם עורכים אותי, נכון. ואז יש happy end, או שזה אמיתי, כנראה בסוף, אם כתבו עליה ספר, אז כנראה שזה נגמר במוות המחלה הזאת, שהילד שהילדה הזאת הייתה חולה. אבל זה מקסים שיש שם גם כאלה וגם כאלה, זאת אומרת, המציאות היא מורכבת, יש ניסים כאלה וניסים כאלה, יש גבורה כזאת וגבורה כזאת, ובעצם זה שיש שם גם סיפורים שהם הנצחה, זה גם קצת פחות מטייח אולי את ה... בדיוק, זה בסוף. אנחנו לא נתחמק מזה שזה דבר נורא והיום בתולדות עם ישראל. ועוד רבות יסופר בו הרבה מאוד שנים. אבל זה גם זכות, כי אנחנו בעצם חיות כרגע בתוך אירוע בקנה מידת תנכי. חד משמעי. אירוע שידברו עליו, יכתבו עליו, ואנחנו גם זוכות להיות בזמן אמת, באמת תוך כדי שהיד ושם החדש הזה, מפעל ההנצחה הזה, הוא כרגע מצולם ומוקלט ורואה, והוא הרבה יותר צבעוני. ומגוון, ותודה רבה שעשיתם לאמאות, שעשיתם לילדים, ואת אומרת, עכשיו, כבר עכשיו, אפשר בפייסבוק, באינטגרם, אתם יכולות לקבל את זה לקבוצה, אתם יכולות למצוא לינק בפייסבוק או באינסטגרם, יכולות להצטרף לקבוצה, אפשר לשלוח לכם את זה כל יום, סיפור אחד, גם לילדה או לילד שלכם, אם יש להם טלפון מהסוג הזה, לשלוח אליהם. זה יכול להיות גם, אפשר להדפיס את זה, אפשר לדבר על זה בשבת. זה יכול להיות באמת להרים להמון המון המון שיח, כי לכו תדעו מה הילדים שלנו. א', מה הם רואים, מה הם שומעים, איך הם מפרשים את זה, ואיך הם... איך הם בעצם, אולי הם קצת לפעמים עבודים בתוך עצמם, בתוך הבגרות הזאת שלהם שנכפתה עליהם, ובתוך זה שיש חיילים ויש הרוגים ויש מפונים ואנחנו לא מסכנים, אנחנו ברוך השם, אבל זה לא אומר שלא עובר עלינו בנפש, וזה לא אומר שברגעים אלה ממש, בימים אלה, הילדים שלנו מתבגרים. נכון, הם מתבגרים ב... רוחת קפיצה. רוחת קפיצה. יפה, נורא, נורא, נורא שמחה שבאת לדבר על המיזם הזה. תודה. אני שמחה במיזם הזה מאוד, ואני חושבת שלכו לצרוך אותו, את הדבר הזה, ואנחנו מחכות לספר. כן. שיהיה אפשר לקנות אותו. ממש. ואולי גם גם לסרט, ואולי גם לאנימציה, ואולי גם ל... הפלטפורמות הן אינסופיות. וגם אחד הדברים הכי מרגשים בזה, זה שזה כבר באנגלית ובצרפתית, ושזה מגיע החוצה. גם לעולם שרוצה להכיר את מה שקרה כאן. עולם, מה שנקרא, good morning and bonjour. בדיוק. ובוקר טוב לכם. נעמי, אני מנסה, אני קנדל, אני תמיד טועה. קנדל, קנדל. אם אני אקרא לך רק טולדנו, אז לא אי אפשר. נעמי, טולדנו, קנדל. מהאורחות ומהכותבות של מיזם מלחמה של גיבורים. תודה רבה. תודה לך. אנחנו הולכות לראות עוד קטע גבורה נשי. כל הזמן הזה, כל הזמן הזה, כל החודשיים פלוס האלה, צוות אנשים של הידברות, נוסע ועובר מבית לבית, ומאפשר לכן לארח ערב של הפרשת חלה,
בעבורכן, משפחתכן, חברותכן. עוד דרך אולי לדבר, עוד דרך לשיח. כדאי לנו, כדאי לנו לדבר עם הילדים, לדבר עם עצמנו, לדבר עם חברות, ללטף את עצמנו, לחבק את עצמנו. ואם יש בפנים גם פחממות, אז זה בכלל נהדר. אין ערב נשים שלא מערב פחממות, ויש לזה זמן בלוס. זה אפילו לא זה נשנוש ללא זה. ויותר מזה, רוב הערבים של הנשים זה גם חלבי. זאת אומרת, גברים בדרך כלל זה תמיד... נשים אני יודעת מראש, אם אני רוצה לבוא ולא לאכול, אני באה בשרית. כי אני יודעת שדרך היחידה להתמודד עם הלזניה הזאת שתהיה שם. אחלה שיטה. אז אני אלך לראות את אורטל קפטן ואת הרבנית חגית שירה, מסתובבות להם ועושות הפרשות חלה בכל מיני מקומות בארץ, ותחזרו אליי אחר כך, אנחנו ממשיכות. 7 באוקטובר הוא התאריך שייכנס ללוח השנה ההיסטורי של עם ישראל. התאריך שאני בטוחה שאף אחד מאיתנו לא ישכח. 1,400 נרצחים, 240 חטופים. התקופה היא בהחלט לא פשוטה לנו כעם ובפרט למשפחות של החטופים. יצאתי לפגוש את הגיסות של ליאור על מנת לשמוע עליו ועל הערב המיוחד שהם ארגנו, ערב הפרשת חלה של ערוץ הידברות. אנחנו כאן הערב הזה כדי להאמין, כדי לקוות, כדי בעזרת השם יתברך לפתוח את השמיים ולשפוך לפה ישועות עצומות. חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה, כן אני יושב שם חושב. פלורה ורחל, אני כל כך שמחה להיות איתכן כאן הערב הזה ולחוות את החוויה הזאת ביחד איתכן. אבל אני רוצה שנחזור קצת אחורה, ל-7 באוקטובר. איפה זה תופס אתכן? יום שבת בבוקר, אנחנו מתעוררים לאור הזעקות, ומן קולות פיצוץ ועדים מאוד חזקים. אנחנו אנשים ששומרים שבת, לא טלוויזיה, לא טלפון, לא רדיו, לא כלום. ואז בעצם בשלב הזה אתם בעצם מבינים שהייתה חדירה של מחבלים? הבנו שיש חדירות של מחבלים בכל מיני קיבוצים, ואז התחילה התקשורת עם אחותי יפה רודייף, שנמצאת בקיבוץ ניר יצחק, ולצערנו בעלה מוגדר כנעדר, שלא יודעים עליו שום דבר, אין שום סימן, שום שמץ של סימן, הכנו, האם נעדר, האם נרצח, האם נחטף. ממש כלום, כלום. הייתה לנו תקשורת איתה לאורך כל היום. היא סיפרה לנו שהוא יצא ב6:30 בבוקר. הוא הכין את הקפה של הבוקר. הכוס קפה שלו עדיין נשארה על השולחן עד עצם היום הזה. אני מבינה שלליאור בעצם היה נשק עליו. לליאור היה נשק עליו, כן. אז הוא יצא החוצה ואחותך נשארה בממד. נכנסה לממד, נעלה עליה את הממד, היא שעתה בממד במשך 14 שעות. ברגע שהוא יצא ללחימה, אחרי כ-10 דקות, רבע שעה, היא מסמשת לו. והוא מצליח להודיע בקשר של הקיבוץ שהוא נפצע והוא אוהב את כולם, ומאז נותק הקשר. רחלי, אני רוצה שתספרי לי קצת על ליאור. מה אנחנו לא מכירים? ליאור הוא אחד האנשים שאוהב להתנדב בכל דבר. הוא תבקשי ממנו משהו, הוא ירוץ. הוא היה הנהג האמבולנס של הקיבוץ, וכל פיפס, כל דבר שצריך, באמת, כאילו, כל שנייה שהיית בא ואומר לו ליאור ככה, הוא היה משיג, היה מנסה לעזור, היה מנסה לארגן. והנכדים שלו, אין, כאילו, באמת, אחד הדברים שהילדים האלה מאוהבים בסבא שלהם, והוא נותן את הנשמה לכל בן אדם שהוא יצטרך לתת. ליאור בעצם בן 61. נכון. ואני יודעת שלפני כמה שנים הוא עבר התקף לב שנתיים חמור. שנתיים הוא עבר התקף לב חמור. מה לגבי תרופות? הוא לא מקבל שום טיפול כרגע, אנחנו לא יודעים מה קורה איתו. אין כלום, אין שום דבר. אנחנו לא יודעים כלום. אני גם יודעת שהיה לכם נס באותו יום בבוקר של השבעה באוקטובר, שבעצם הבן שלו גם קיבל חיים במתנה. נכון, הוא היה במסיבת רעים.
למזלנו באמת שהוא מכיר את השטח, והוא הצליח לברוח, הוא ועוד חבר. והוא הצליח לברוח בזמן שבאמת יורים עליהם. יורים עליהם כל הזמן. בשעה 8 בבוקר אבא שלו ניסה להתקשר אליו, והוא לא הצליח לענות לו. 8:15 בן ניסה להתקשר אליו, והליאור לא ענה לו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש מחלה תרומה. אמן. שמעון בזהר אומר שהפרשת חלה היא מגן. מה זה מגן? הוא אומר מיכאל, גבריאל ונוריאל. צריך להבין שכשמפרישים חלה, המלאכים האלה יורדים ממש ומרחפים פה ממש. ומסביר רבי שמעון ואומר שכשאישה מפרישה חלה, היא מבטלת זכות אבות של הרשעים. תגידי, אני חייבת לשאול, מאיפה מגיע הרעיון והמחשבה של לארגן ערב של הפרשת חלה, ואיך הגעת לערוץ הידברות? אנחנו כעיקרון בבית רואים הרבה ערוצי הידברות. אמא שלי היא אישה דתייה, ואנחנו כעיקרון שומרים. והיא רואה ערוצי הידברות, ואנחנו רואים בימי שישי, כאילו לפני שבת. ואנחנו רואים גם במשך השבוע. וכל פעם אני רואה את הפרשות חלה שעושים. הייתה מישהי, אם לא נדמה לי, לפני כמה זמן היא עשתה בדרום, היא מתה עם חגית. ופשוט ראיתי את הסרטון, הוא היה מדהים. וככה עלה לי הרעיון שצריך לעשות הפרשת חלה. והדבר היחיד זה ערוץ הידברות. עם ישראל צופה בכן עכשיו. מה אתן רוצות לבקש ממנו? קודם כל את ליאור הביתה בריא ושלם, ואת כל החטופים ביחד, כל הילדים, כל מי שרק נמצא בידיים שלהם. מאוד הייתי מבקשת להיות עם מלוכד, עם אחד, לאהוב. די עם השנאת חינם. עשיתם לי את הנפש נקייה טיפה. אני מקווה שזה ימשיך, ובאמת, באמת תודה. אני חייבת לומר לכם שאחרי ערב כזה מדהים ומרגש, כולכן חייבות להזמין הפרשת חלה אליכן לסלון. כל אחת מכן יכולה לחייג לערוץ הידברות ולהזמין את אחת הרבניות שכל אחת מכן רוצה אליכן ישירות לסלון. החוויה הייתה כל כך מדהימה ומרגשת. בכינו, צחקנו, התחבקנו, היינו כל כך מאוחדות, ולכל אחת מכן זה מגיע. נשות ישראל מרעידות את השמיים. אלפי נשים מתחזקות במצווה החשובה של הפרשת חלה ומרבות זכויות לעם ישראל. הנס של מצוות הפרשת החלה תשיב בעזרת השם את החטופים בריאים ושלמים לביתם. ארגון הידברות מגיע לכל בית בישראל לקיים הפרשת חלה. מחייגים ומזמינים ערב הפרשת חלה להשבת החטופים. 073-222-1290. אני חושבת שחלקן של נשים במלחמה הזאת, גם מאחור, גם מקדימה, הוא ממש ממש הכי גדול אולי שהיה אי פעם. וכשחיפשתי, את מי אני רוצה להביא לך לאולפן? איזה נשים יהיו אלה שיתנו לי השראה ושיתנו לי כוח? אז אחת השמות שחלמתי עליהם בלילה, ותהילה המפיקה הגשים אליה היום חלום, היא רחלי ראובן. וואי. שלום, שלום, רחלי. חלום הדדי. כן, תקשיבי, וואי. זה, קודם כל, את בשבילי דמות. אני חושבת שלהרבה אנשים את דמות, אני לא יודעת אם יש מישהי שלא מכירה. רחלי ראובן או רחלי ראובן, תראה, שתיהן זה אותה אחת. רחלי ורחלי זאת אותה אחת. משוררת, יוצרת, מנחת קבוצות, מלווה נשים בתהליכים של צמיחה. באמת, אנחנו אומרים, אחת המנהיגות של המעגל הנשים הישראלים מזה שנים. תודה רבה. ואז קודם כל תודה שבאת. תודה על ההזמנה, זה רגש אותי מאוד מאוד. את מאמינה בכוח של מילים לרפא? אני אומרת שמילים זה משככי הכאבים האולטימטיביים. יש עוד דברים, אבל מילים בשבילי זה מי מעיונות. לראות עצמי בלעדיהן.
את לא היית כזאת תמיד, נכון? זאת אומרת, את גילית את זה בגיל מאוחר. נכון, נכון. ממש לפני 10 שנים, הייתי בת 42, וחיפשתי איזשהו... 52? כן, 52. 52? כן. בסוף יצא שאנחנו באותו יום. אין, אתה? 27 לרביעי. לא, אני בפורים, בישהו שאני פורים. לא משנה, אבל אנחנו באותו... כן, אתה מליאה, אתה מליאה. אולי אנחנו בין היחידות שגם לא אכפת לנו להגיד את זה, נכון? זאת אומרת, יש 50, מה זה מספר? אז באמת, לפני 10 שנים, חיפשתי איזה מזור לכאבים מאוד קשים שאני מתמודדת איתם, וניסיתי המון המון דברים, וזה לא הצליח. זה לא בא מתוך נחת והצלחה ושפע? שום נחת, שום נחת. זה לא שהדברים הטובים באים? ממש לא. מזה שחלומות מתגשמים? לא אצלי. אצל אף אחד לא. זהו, ואז הגעתי לקבוצת כתיבה מופלאה, בהנחייתה של חגית אל מקייס המופלאה. ובכלל לא ידעתי, לא ידעתי, באמת לא ידעתי, רק רציתי לעשות משהו שיחב לי פחות. וזה מהסיפורי ניסים האלה. לא מזמן סיימנו את חנוכה, וישבתי מול הנרות ואמרתי, זה אחד מסיפורי הניסים שאני יודעת שזה קרה לי. אני יודעת שזה קרה לי, ולכן אני... מה קרה לך? תספרי לנו. איך שבאיזה פרסולות שמתחשק לך? כן, אני לא אכנס לפרטים, פשוט לא להלאות את המאזינות והצפות. אבל אנחנו לא מלאות אותנו, איתנו, איתנו פה, נכון? אנחנו פה, אבל... הנס הוא שהיה לי מסלול חיים מאוד מסוים, נפלא. באתי מהאקדמיה, ראיתי את עצמי מתקדמת לדוקטורט שם. היה לי בית ספר להכשרת מאמנים במכללת רופין, והיה לי מאוד טוב. ואני ושירה, בכלל כל העולם הזה של הבמה, זה לא שאני לא אוהבת במה, אבל לא, זה לא היה חלק ממה שחשבתי. ובאיזשהו תהליך כזה ניסי, ממצב שאני באה לקבוצת כתיבה, מנסה לעזור לעצמי לחצות עוד יום, בתוך 10 חודשים בערך, שאני כותבת יום-יום בפייסבוק, לא מכירה את המדיה הזו, בתוך 10 חודשים בערך אני מוצאת את עצמי מוזמנת לכל מיני מקומות, ושהשירים הגיעו לכל עבר, ואני תמיד אומרת, כאילו, זה שינה את מסלול הכוכבים שלי, אני יושבת פה בשם השירים, בשם גורלי, אבל בשם השירים. זאת אומרת, בעצם, בואי נגיד את זה, בואי נקרא לזה אפילו עוד יותר בצורה חשופה, בזכות הכאבים. בזכות הכאבים. שלא נדע, אבל בסופו של דבר, כשנופל עליך אסון, כשיש מצב של באמת, פתאום, איך אומרים, אין חוסר שליטה. נכון, נכון. אז מפה יש צומת T. אני אומרת שמפה יש לאדם תמיד בחירה, ותמיד אני מדמה את זה לשואב אבק הזה, הרובוט הזה, שהוא מגיע לקיר, אז או שהוא נתפס על הקיר והוא לא זז, או שהוא מהאיכות הטובה. זה my way, my way, my way, my way. או the other way, the other way. בדיוק, הוא מחליף כיוון. אני מאלה שנתקעים והולכים לכיוון אחר. כן, את לא מה... לא, אני לא מאלה שהולכים ראש בקיר. זאת אומרת, בואי נגיד... אני קצת כן. כן? אז זהו, אני רוצה לתקן... ששמעת, איי רוב, יכול להיות שזו החיה שאני הכי מתחברת, חיית הבית לפחות שאני... אז זהו, נראה לי שאולי מיהרתי לקחת לעצמי שלו, אבל זה לא, אני לא אשאר שם הרבה זמן. טוב מאוד, מה? ובאמת הכאבים גילו לי עוד עולמות ושדות על עצמי שלא ידעתי. ואני באמת מאמינה שאם כבר בורחנו באתגרים, ובורחנו באתגרים ועוד נבורח, שכל הזמן נזכור את זה, שיש שם מתנה ויש שם... אני חושבת שכולם אומרים את זה, נכון? זה מין משפט כזה שכולנו אומרות. כן, אבל כולם אומרים, אבל זה לא אותו דבר. כן. כמו שמישהו שיצא... זאת אומרת, זה שאומרים את זה, אבל כשאת עדות חיה לדבר הזה, זה משהו אחר. זאת אומרת, כשאת עשויה מהכאבים, נכון. מהאלכימיה של עצמך בעצם. נכון. מהאלכימיה שעשית בחייך. נכון, אז אולי כן אני רוצה להוסיף משהו כאן, שאני מרגישה שאולי אני לא מדייקת, וחשוב לי מאוד לנסות לדייק. אני אומרת שהרי לכל אחת יש את המסלול שלה. אחד הדברים שתמיד קשים לי בסוג הזה של שיחות, כי אתה לא יכול לעשות copy-paste של אף אחד. אתה יכול לשמוע משהו ולהתעצם מזה שאולי מישהו אומר לך, זה אפשרי. בעצם זה שאומר, זה אפשרי.
אבל החיפוש הוא חיפוש, והוא חיפוש בתוך יבשת הנפש, בתוך השכונות החשוכות, בתוך השכונות היותר צדדיות, שלא כל כך רצינו לגעת בהן. העם ישראל עכשיו מסתובב בסמטות חשוכות כבר חודשיים. לגמרי, כל אחד, לגמרי. כל מהחיילים עם, עם המראות הקשים, והחטופים, ממש. והמשפחות החטופים, והאימהות של החיילים, והקו ראשון, קו שני, צפון, דרום, מרכז. כל התת מודע הקולקטיבי, אני קוראת לזה. פצוע. פצוע וצף, כל מה שכל אחד כזה שם בשקט והכחיש והדחיק לבדו, פתאום באיזשהו נסיעה של האנושות, שהיא כך או כך הבורא לוקח אותנו, פתאום כל התת מודע הקולקטיבי הזה צף, וכל השכונות כבר אי אפשר להסתיר אותן, על יופיין ועל כיורן. זה לא בחוץ, זה בפנים, אבל זה משתקף מאוד מאוד חזק, וזה מפחיד מאוד מאוד חזק. ואני, מהסיפור הקמצוצי שלי, זרזיף בקרקור כזה, קומה רביעית. זרזיף בקרקור, איך רואים שאת כותבת שני מצלולים. אני רק זרזיף בקרקור עלי קודקוד. בדיוק, בדיוק. מחכה ליונה. כמו פרפר. המחכה לקפקוף. שיר חדש. בטפטוף. אבל באמת זרזיף מקרקור. אני אומרת ש... שאם האדם הקטן הוא העולם, והעולם הוא האדם, אז יש תקווה, וזה הכי חשוב בעיניי. בעיניי לנסות לאחוז, להתפלל, לקבל את המנח הנפשית, התנועה הנפשית של תקווה, זה המשחק. את יודעת שאני מלמדת כתיבה קצת. כתיבה אישית, לא כותבות שמעתי מקצועיות. שמעתי שאת מלמדת הרבה, וגם קראתי את כתבייך. בואי, אל תצטני, לא, לא, זרזיף. קצת... זרזיפונת, כן, זרזיף כבר תפוס. אני צריכה לחשוב על משהו אחר. שרשיר, אני יודעת. אבל אני יודעת שנשים מחפשות מילים. נכון. מחפשות מאוד לתמלל את המציאות הפנימית. נכון. המורכבת שלנו, ואני יודעת שאת, מהיום שגילית את זה, נפתחה בך נביאה שאין סופר שלא היה מקנה בה. תודה נכון? רבה. זה באמת מתת, מתת שקיבלתי, אני אומרת על התנהגות טובה. כל כך הרבה שנים של כאבים, ואני די, די ילדה טובה. אז אני אומרת, קיבלתי מתנה על התנהגות טובה. התנהגות טובה זה לא שהלכת לרופאים בזמן וזה, וזה שפשוט לא מתת, לא מתת מייאוש. כן, בדיוק. ומעצבות, וואו. כן, שלא הפכתי מרירה, בעזרת השם, ש... טוב, לא, בואי נקרא משהו. עם מה אנחנו זה? רק לא נקרא משהו. רגע, אני רוצה להראות לך, תראה, אני הבאתי את הדברים שלך שיש אצלי, שלא תחשבו, כן? חלי ראובן. רחלי, חלי, חלק מהספרים, חלי, חלק בזמן האחרון, שוב, רחלי. המילים שלך, הן עושות, הן מתמללות משהו נשי. תודה. ובואי נקרא באמת משהו, ניתן קצת מילים, משהו שכתבת עכשיו, אחרי ה... כן, בואי ניקח, אולי נתחיל עם הראשון, ואחר כך... איזה טקסטים שכתבתי ממש אחרי השבעה באוקטובר כבר. אז אחד נקרא בשם גורלי. בשם גורלי, רחלי ראובן, פיית המילים. תודה רבה. בשם הנשימה שעוד הולמת, בשם רגליי שצוו להוסיף ללכת, בשם היופי הנחטף, בשם עמי הנאסף. בשם הבוקר שעדיין דופק עיקש על חלוני, בשם בראשית ברא והנני, בשם מניית החיים שצנחה, בשם ניסיון הכחדת השמחה, בשם האופרים והאיילות, בשם טילי הנמלות, בשם ריח שמנים ובוסם שעוד עולה באפי, בשם הסכין הנעוצה בגבי, בשם החלה ושני פמותיי. בשם אמותיי, בשם הציפור שנוקרת בעץ ומותחת קולה בשירות, בשם שברי הכוס והחופות, בשם המחכות, בשם ראשי המבקש מחסה, בשם ידיי הבוערות, בשם הסנה, בשם דאבת שריריי, בשם שיריי, בשם החיים שרובצים עליי, בשם החלומות והניסים, בשם קדושת עוללים, בשם אבי, בשם האור הבוהק על החור בליבי, בשם כל אלו, אני עוצמת עיניים ומציירת, מציירת, מציירת צבעים.
אני לא יכולה לנשום מרוב שיש לי צמרמורת ממך. אני לא יודעת אם כולם מגיבים ככה למילים. אבל כשאני שומעת את ניגון, אני שומעת את הניגון שלך, ובאמת, תקשיבי, זה טקסט מדהים. כי קודם כל, זה מזכיר לנו מי אנחנו. זאת אומרת, ובשם מי אני נלחמת, ומי עומד מאחוריי. ממש. כשאני בסך הכל, בסך הכל, צובעת את היום השחור הזה, ממש. טיפה צבעים, נכון? טיפה צבעים. אני ממש הורדתי לדפוס הבוקר ספר, ספר ה-11 בעזרת השם וחסדיו. ואני אומרת לך משהו שאף אחד עוד לא יודע, זה ממש כזה ככה. וקראתי לו ניצוצות, והוא מורכב ממנדלות של אישה שעשיתי יחד עם ה-AI המופלא. ואספתי ציטוטים. את מדברת עם AI בלילות, רחלי, גם את. וגם אני, הנה, נחשפתי. גם אתה? אייקה. ברוטוס, אייקה. האמת שלפעמים זה... אני יוצרת בלילות, זה השעות שלי. ומה שרציתי לספר, שיצרנו ביחד, אני והוא, מנדלות אישה, מנדל אישה. ולצד מנדליידי. זה... מנדליידי. זה יפה יותר ממנדלישה. ויש מלא ציטוטים מאוד מעצימים, וזה ממש לצביעה, והסתכלתי על זה, על כזה אני צריכה. אז אני... לא, אני צריכה גם ספר של מילים, אבל אני גם זה מרגיע אותי. אז זה ממש... ואני לא אוהבת דרקונים, יש לי כבר בית דרקונים, יוניקורנים. לא, זה נשים יפהפיות, זה כאלה ממש ממש מיוחד. והסתכלתי על השחור הזה, וגם הכתב שחור, ומציירת, מציירת, מציירת צבעים, אם יהיה בפנים. ואני חושבת שזה סימבולי מאוד בשבילי, כי השחור הוא לא שואל אותנו. הוא בא, אמא שלי אומרת, הוא נכנס בדלת בלי לשאול. שמחות צריך לפתוח דלת, ולצבע צריך לפתוח דלת. את נורא, האינסטינקט שלי היה לבוא בחוצה שחורה. זה יפה מה שאמרה, סליחה. אנחנו אומרת, הצער הוא מגיע, ולשמחה... על הדלת צריך לפתוח דלת לשמחות. צריך לפתוח דלת. ורציתי להגיד לך שבבוקר... זה לצייר צבעים. אני מסתכלת על הצבעים שלך, וזה כל כך... זה עושה משהו בנפש. ובבוקר, האינטואיציה שלי לקחה, נורא רציתי ללבוש שחור. לפה. אפילו שאני לא אוהבת ללבוש שחור, אבל כן, אמרתי לא. זה זה. לא. למה רציתי בשחור? מה, כאילו, כובד, כובד, כובד כזה, אצלי, כי יש כאלה שצלן שחור זה משהו אחר, אצלי שחור זה כובד, שחור זה כאילו להתרחק קצת, שחור זה פחות לנחוח, עבורי. ואני מאוד מגיבה לצבעים ופועלת מצבעים, מתאהבת דרך צבעים, נושמת, אני מאוד מאוד, אמרתי לא. השחור נמצא, זה כבר יש. תייחדי במשהו. תדעי לך שזו המרואיינת הקודמת שלי, נעמי טולדנו, שבעצם בוחרת לספר במילים יפות לילדים, לתווך להם את המלחמה כן. הזאת, וסיפורי הגבורה. זה אותו דבר, זה בעצם לקחת את המציאות השחורה ממש. הזאת, נכון? ולהכניס בה. ולעשות מנדלה. כן. מנדליידי. מנדליידי, וואי, זה יפה. מנדליידי כזאת קטנה. אני רוצה עוד אחד, אני רוצה עוד. אז רגע, אז אני... יש לא אחד יודע... שאני, כאילו, שיש אחד שאני אני מודה שקראתי אותו, שאת שלחת לי כל מיני, ואני קראתי אחד שהרגשתי שמדבר אותי באופן הזה, את מה שאני מרגישה, וזה שאנחנו כולנו, כל אישה, היא כמו מין דוגמית כזאת קטנה של הסופר פארם, של השכינה הקדושה, שמייללת ומצטערת, ושל האיילה הזאת שהיא לפני לידה, ושכאילו כל אחת מאיתנו כאילו סוחבת חתיכה של הצער העולמי הזה הגדול, של צער השכינה. כל אחת כאילו, אחת סוחבת את זה כאן, אחת סוחבת את זה. אז אני בדיוק הכנתי את הטקסט הזה. אז זה את נורא. כן, אני חושבת אם אני מבינה נכון. והוא טקסט של עכשיו, נכון? כן, ממש ממש מהתקופה הזאת, וזה נקרא מי שהיא. מי שהיא. ואני אקריא לך בשמחה. רגע, אני אפתח. מי שהיא, מאת רחלי ראובן. תודה. מי שהיא חייבת ללחום, להגן בגופה על גוזליה. ומי שהיא חייבת לעצום עיניים, לדמוע את נפשה ולהתפלל עליה. מי שהיא חייבת לזעוק, כדי שלא נחנק אל תהומות הלב. ומי שהיא חייבת לדמום, כדי לאחוז את השברים ופלחי הכאב. מי שהיא חייבת להתפרק. ומי שהיא חייבת להיאסף. מי שהיא חייבת לצום ולקרוע בגדיה, ומי שהיא חייבת לבשל ולדמוע ידיה. מי שהיא חייבת להסות
את הזוועות, ומי שהיא חייבת לספר עליהם ולגלות, מי שהיא חייבת לקמוס ומי שהיא חייבת לומר, מי שהיא חייבת לשאת בכי ונהי שאין לו סוף, ומי שהיא חייבת להמשיך לאחוז חיוך אל החוף, מי שהיא חייבת לצאת מעצמה, ומי שהיא חייבת להיכנס שוב אליה, מי שהיא חייבת לזעום ולשפוך דיו, ומי שהיא חייבת ללחוש ללא הרף, נוחו, הרפו, אין עוד מלבדו. מי שהיא חייבת לפקוד לוויות ולנחם את האבלים, ומי שהיא חייבת, חייבת לילד את הצירים, את החיים החדשים. מי שהיא חייבת לוותר, ומי שהיא חייבת להתעקש. ואי אפשר זו בלי זו. אי אפשר זו בלי זו. אי אפשר זו בלי זו. מי שהיא חייבת להזכיר, ומי שהיא חייבת להשכיח. מי שהיא חייבת להדליק נהירות באיכליה, ומי שהיא חייבת להדליק אחריה. אני צורכת אותך באופן בלתי אמצעי, אני לא יודעת איך זה יוצא אותי, איך זה בכלל הדבר הזה שכולי צמרמורות. זה כל כך יפה, רחלי. זה כל כך יפה, כי קודם כל יש בזה, זה שיר נחמה. כן. זה שיר נחמה. הידיעה שאין דרך אחת, קודם כל, אין, אחיות שלי, אין דרך אחת, אין תפקיד אחד, אין אולימפיאדה שיש בה קו סיום אחד, כל אחת יש לה תפקיד אחר. זה היה לי כל כך עוצמתי כשהתחילה המלחמה, את יודעת, כל אחת עוברת את השלבים שהיא עוברת, ואז פתאום יש בור שכמעט נפלתי בו, של מה אני עוד חייבת לעשות, מימיני, משמאלי, מלפניי, מאחוריי. ואנחנו בסופו של יום... מה אישה כמוני עושה עכשיו? אז גם קצת מה אישה כמוני, שזה קצת מבייש, אבל זה נכון. לא, כל אחת. לא, כן, אבל גם... מי שהיא כאילו, את יודעת. כן, אבל גם... אבל אני אומרת, לא רק בימי מלחמה, אבל זה התעצם בימי מלחמה. אפילו לחייך, זה היה נראה לי בלתי אפשרי. איך אפשר כשמישהו ככה? והתחילו להגיע אליי גם... מנשים אחרות, חוויות של אשמה ושל בושה ושל עייפות. ואמרתי, רגע, כאילו, מי שהיא, כל אחת, הרי גם לא בשעת מלחמה, כל אחת יש לה את המתת שהיא יכולה לתת ואני לא יכולה לתת, והפוך. וזה ככה, באיזשהו אישון לילה, ממש זמזם לי, שבא לי שיר ומזמזם לי, ואז... כן, הוא מציג לך בלילה. כן, זה בא לי... כאן, כאילו במעגל, מעגל, מעגל, ועד שאני לא ניגשת לכתוב, אני לא ממש מצליחה לקלוט מה. וזה היה לי מאוד עוצמתי, ובראש ובראשון כלפיי, רחלי, מה את מסוגלת? ומה שאת מסוגלת, ומה שאת יכולה לתת, תתני באהבה ללא תנאים, ובשירות ללא תנאים, ותהיים זה במספיקות, בחוויית מספיקות. אז במקום לשאול... למה אני לא עושה שום דבר? בדיוק. למה אני לא שם ושם ושם? למה אני לא מתנדבת כמוה? בדיוק. או פותחת חמל כמוה? או חותכת לחמניות ומתגלת שניצלים כמוה? יש פרויקטוריות כאלה, שמיד מרימות פרויקטורים. כאילו, לא. מדהימות, אבל בואי. אני מביאה אותן לפה לאולפן כדי... כן, הן מדהימות, אבל זה לא אני. זה לא אני. זה לא אני, כן. והן באמת מדהימות. את יודעת, אני רוצה להגיד לך, בגוף האנושי, זה נורא קל להבין את זה. אין איבר שאת תצביע עליו שהוא פחות חיוני או חשוב או משמעותי מאיבר אחר. כאילו, לכאורה יכול לחשוב הראש. אבל אנחנו יודעות שכאן יוצא לנו משהו קטן בציפור, אנחנו כבר כל הגוף לא מתפקד. אין הבדל מהבחינה הזו. של... כל, גם על פי הקבלה, בתוך כל איבר יש את כל האיברים. וואי. נכון? זאת אומרת, בתוך כל ספירה יש את כל הספירות. זה בתוך, את... זאת אומרת, פה יש חיות של כל הגוף. מדהים. ואני חושבת שלפעמים, את יודעת, תמיד עולה שאלה, האם בתקופות מלחמה יש מקום לכתיבה, לשירה? האם יש מקום למשוררים בזמן כזה של מלחמה? שנאמר כשהתותחים יורים, המוזות שותקות? בדיוק, בדיוק. אז אני חושבת הפוך. אני חושבת שאני מדמה את זה לציפור שיר קטנטונת כזאת. יושבת בפינה, בשקט, כמעט לא מבחינים בה, והיא פשוט שרה לשמיים, לאלוהי
האפשרויות לאלוהי האהבה, שרה את השירה שלה, ולכאורה חיים שלמים מתנהלים ומלחמות וגברים יוצאים, אבל איך אפשר לדמיין את החיים שלנו בלי השירה של הציפור הזו? איך אפשר לחשוב על משהו שיכול לנצח מלחמה, מלבד הדברים שאנחנו מורגלים, בלי שירת הציפור הזו? בלי המנגינה הפואטית הזאת שמזכירה לנו בכלל מי אנחנו? אז מבחינתי, תמיד צריך שירה, קל בחומר בתקופות כאלה, ואני מאוד נקרחתי בחודשיים האלה סביב המילה נחמה. אני מחפשת נחמה. אני כל החיים, אני חסידה של רבי נחמן. זה כאילו, זה הצדיק של הנחמה. את יודעת שהוא גם מנטור שלי, אני לא בקיאה, אבל הוא המנטור שלי, אני הכתרתי אותו. הוא עושה לי נחת ונחמה. הוא המנטור של המנטורים. כולם לקחו ממנו. את מסתכלת על ליקוטי מוהר"ן, את רואה חשיבה חיובית. אני יודעת מה, איך הוא... הכל, הכל, נקודות הטובות. מה שלא, במחשבה יוצרת מציאות. אז הוא נותן לי נחמה. הוא בא ואומר לי, רחלי, זה לא משנה שישן 3/4 מהיום. לא נורא. ברבע שעה שהיית רע, בשעה שהיית רע, עשית משהו טוב. דיברת זכות על עצמך, על אחרים, הבאת איזה חידוש, אז יופי, ונתן לי מלא מלא שקט, גם חסך לי המון כסף של טיפולים, המון המון המון. זה כאילו להיות הציפור הזאת, בעצם זה לצאת מהגוף של עצמך. כן, כן. זה כאילו להגיד לעצמי, אני, יש לי עוד קיום, יש לי עוד קיום. אני כאן קטן, אפשר גם בלי זה אולי לכאורה, אבל את האמת, האמת. את לא יכולה בלי זה. אני ורבי נחמן, בדיאלוג שלנו, אני חושבת שהוא אמר, אי אפשר בלי זה. אי אפשר, גם בתוך עזה, כאילו, ניקח את הדבר הכי, כאילו, לכאורה, נכון, הכי מלחמתי, הכי, גם שם, לכל חייל כזה, שאנחנו לא יודעים, יש את הציפור הזאת, ברגעים מאוד מאוד קריטיים, שזה פתאום איזה חיבור של החלק הכי גבוה שלו, והיא מרננת לו. כמה זה נשמע מוזר, וכמה זה, אני עלולה להישמע בטח תלושה, לחלק לא מהאנשים. לא, לא יודע, מולי, כי אנחנו לא תלושה, אז אנחנו תלושות ביחד. וכן, וזה יכול להישמע תלוש, אבל עבורי זה קיום. אני בעזרת השם, אני חיה כך. אולי זה באיזשהו מקום קצת חלקם של נשים. יכול להיות. בגאולה הזאת, זאת אומרת, יש משהו בקול שלך, וגם, אין, את אומרת, זאת ציפור. זאת ציפור. זאת ציפור, אולי אפילו יונה. כן. זאת אומרת, זה איזה משהו שהוא מאוד מאוד נשי. מאוד. באיזשהו אופן, השכינה. ממש. כל עם ישראל בעצם, זה כביכול באיזשהו מקום, כנסת ישראל היא האישה של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, יש בנו משהו כזה. כן, כן. והקול שלך, הקול שלך, את שומעת בו את היונה הזאת, את הציפור הזאת? אני שומעת. שומעת? כן. תראה, אני די ממולכדת עם השאלה, כי בא לי להגיד כן, כי זאת האמת, ויש לי פה קול שאומר, מה את אומרת על עצמך כן? כן. אם לא, בסדר, את תגידי אולי ואני אגיד כן. אבל את עומדת על במות, נכון, ואת מקריאה את המילים שלך. ונשים צורכות אותך בכל מיני פורמטים, בכל מיני, אם זה הספרים ש... זה אצלך, נכון, אפשר להשיג. זה את מוציאה? כן. זה גם בתור סופרת שמוציאה בהוצאות ספרים, זה מאוד לקנה. הם קטנים ואפשר לזה, והם פשוט ממללים את הנפש של השכינה הזאת, של הציפור הזאת בדור האחרון. כן, כן, אני חושבת ש... תראי, זה לא נקודת הפתיחה שלי הייתה, חשוב לי לומר את זה. נקודת הפתיחה שלי הייתה יהירה. הייתי אחת כזאת שהצליח לה בלימודים, כזה, והיה לכאורה, כן, הכל כלפי חוץ, אבל ככה היה נראה. חברים, לא... אבל אדם חי בתוך עצמו, ויודע מה קורה בתוך עצמו, ואני הרגשתי עבודה. אני בתוכי, בלי שמדעת, אפשר היה לראות את זה מבחוץ. אפילו לא יכולתי לדבר את זה עם עצמי, כי אין לי זכות, כאילו, הכל טוב, אז מה... אבל מי שמכיר את החוויה של עבודה, או מי שמכיר את החוויה של התעיינות מהמילה עין, כאילו, אתה מתעיין לך, אתה לא... מי שנשבר לו פעם. בדיוק, מי שהוא כבר עבר שבר. בדיוק, וכשאתה עובר שבר... זה כמו עם ישראל, זה כמו, את יודעת, מי שבר? מי הראשון ששבר? משה רבנו שבר. את התורה הוא שבר. והתורה השבורה, זה מה שיש לנו. התורה היא, התורה הראשונה, לא היינו רואים לה, ולכן גם לא היה לה קיום, כי זה אוי או אנחנו. מדהים. אבל ברגע שהוא שבר, הוא נתן לנו בעצם לגיטימציה. וואו. כי לוחות ושברי לוחות מונחים בארון הקודש. וואו. אז אני מהשברים, אשת השברים, וכל כך אני מודה על זה, אין לך מושג, כי
באמת, אני, לא, אני חושבת שאם לא היה נשבר בי וכל כך נשבר בי, זה לא, לא היה טוב בשבילי רק סדקים. לא הייתי יכולה להניג אם לא היה נשבר בי. לא, לא, וזה לקח אותי למסע מאוד מאוד ארוך של מי אני. באמת מי אני. באמת, באמת מי אני. ואני עדיין בתוך הבירור הזה, וכל פעם אני מרגישה קצת יותר קרובה לעצמי, אני כל פעם מרגישה שאמרתי אולי איזו מילה אחת שהיא כן אני. בתוך כאילו מלא דברים ששמעתי, אני מכירה, זאת כאילו פתאום איזה משהו, זהו, זה היה רגע אחד כזה קטן שנראה לי שזה אני, נראה, כן, קטן. וזה מאוד מאוד מאתגר לתפוס את הרגעים האלה, אם בכלל, כי יש המון רעשים והמון נגעים, אז סידרו לי מין אתגר כזה שאני כמעט לא יוצאת מהבית. אז השקט הוא אדיר, אני יוצאת תוך שקט מתמשך. ואת מכניסה לתוכו מילים. אני מכניסה לתוכו מילים וחקר. אני מרגישה שהדבר הכי חשוב לי מעבר לילד שלי, המשפחה שלי כמובן, זה ההתבררות, ההתפתחות. אני מרגישה שיום שלא התפתחתי בו, לא גיליתי משהו, לא ביקשתי סליחה על משהו, אבל באמת, לא כי זה מתקתק להגיד, באמת. אז זה יום שפספסתי אותו. זה יום שככה... היו רק הכאבים של הגוף, ולא הרווחתי את המתיקות שלהם. ולא הרווחתי את האסנס של זה. ממש. אז לסיום, כי יצרנו, אני לא יודעת, אני יכולה לשבת איתך עד, יודעת, יכולה לשבת איתך עד בו שילה. עד בו שילה. כמו שאומרים, עד שיבואו משיח. עד בו זרזיף. אני אקריא לך ותקריא לי ותקריא לי, ואני אקריא לך ונשמע את המילים הנכון. איזה מהר זה עבר? אם היית רוצה... נקרא עוד משהו קטן. כן, משהו, איזשהו לתת איזה בית נחמה, או איזה... כן. או משהו ככה לאחיות שלנו, לאחיות היושבות בציון, על הספה, כפופות, מרגישות לפעמים באמת רגשות אשם, וקושי, ופחד, ושהם לא מישהי, ושאין להם בשם, ושכולם עושים חוץ מהם, ושבת, זה כזה מצחיק. יש לי חברה שהיא נכנסה לפאניקה, לבעלה, היא ברחה מהארץ, וואו. התיישבה בחול, ומשם פתחה חמל של עזרה בארץ, שאיש עוד ערב. וזאת הדרך שלה. מצאה את המישהי, שהיא. כן, וזאת הדרך שלה. ואנחנו צריכות להרים לכל אחת, לכל אחת. גם מישהי שכרגע לא יכולה לעשות לכאורה כלום, היא לא יכולה לעשות. היא במיטה, אז תתפלא לי. אז לא יודעת, תדברי זכות, לא יודעת, תמיד אפשר, וזה יכול להיות... עצום ורע ובעל תעודה ענקית, זה תלוי במיכל, וזה תלוי בהתכוונות. כל אחת מאיתנו, איך אומרים, נושאת לגמרי, חתיכה של הצער. לגמרי. אז ממש קשה לי לבחור. טוב, אבל אני אלך ככה אינטואיטיבית. זה שיר שאני מקדישה אותו באמת לכל אישה, לכל אדם, אבל לכל אישה. הוא מתוך הספר כל חדרייך קדושים, והוא נקרא... שקט. בדיוק. אם השקט או רק ש... איך שאת רוצה. זה יפה לך. אדירה. נועה, את אדירה. יש אישה שמשתנה פה. יש לב שמשיל כישיונו. הוא מתחיל את פעימת זריחתו. שקט. יש כאן אישה חובקת ציריה. יש פנים ששוות לתוכן, ורחם שאוספת פגיעה. שקט. יש כאן אישה שנזכרת. יש כאן שיר, מנגינה ושתי חצוצרות. ועיניים אשר נודדות לארצות חמות ופה יש כאן. מיתר שרונן שירי ארס וכוכבי ליל, ואימא ואבא ודורות וגדרות תיל. שקט. יש כאן אישה יולדת אותה, ויש אות. היא מתנשפת בתעלה שבין העולמות. יש פה דם ויזע ודמעות. יש פה גרון מתפלל ושיליה שנפרדת. יש כאן גזע ושורש וסודות אדמה חרושה. יש כאן בריאה חדשה ואלוהים אחד שמכריז. ויהי מים, ויהי פתח, ויהי אישה. ואיך אומרים?
אף מילה. אף מילה על המילים האלה. תודה רבה. אני מברכת אותך ואותנו, שתמשיכי להיות לנו פה. בדור ה... בדעת, בדור הזה, זה דור שתנאים לא רצו לראות אליו. לגמרי. ליהקו אותנו אחת, אחת, כן, גם. כן, אבל לא לטפר על זה יותר מדי. ואני מרגישה שאנחנו חברות באותה מחתרת. מחתרת ה... איך אומרים? השברי. השברי, השברי. שיאספו בעזרת השם, לאסף כולנו. אמן. ונזכה לראות. אני חושבת שהיהדות אומרת לנו שהסגולה הכי גדולה, לראות שמחה, זה הצער שראינו. וואו. זאת אומרת, שזה שראינו, בעזרת השם, שנזכה גם, שתזכי לשיר לנו ככה. אמן. שירי גאולה. אמן, אמן. ולא רק שירי נחמה. תודה. תודה רבה. ותודה רבה שבאת אליי, ותודה רבה על כל המילים שלך. רחלי ראובן. נלך, מה נלך? נלך לשמוע עוד קצת על מיזם הפרשת החלה של הידברות. אנחנו, יש לנו ככה, אנחנו מדברות, ואז אנחנו מפנות לדבר הזה. כל צוות אנשים של הידברות, הן על זה, הן מסתובבות בארץ. זה לא עולה כסף, צריך לחייג למספר הזה, 073-222-1290, וניתן, אפשרי, בהחלט, עכשיו שאני חושבת על זה, למה לא? לסדר לעצמך, ערב לך ולחברות, ערב התחזקות באמונה. תודה רבה, רחלי, שתמשיכי לעמוד על הבמות, שתמשיכי לקחת אותנו איתך למחוזות המילים הטובות והמרגיעות. אנחנו הולכים לשמוע קצת מוזיקה ולא ללכת לשום מקום, נחזור. מה אתה פוחד? זה רק החושך שלפני האור, ושם למטה אתה קופה מכור. זה יעבור, אתה יודע, לפעמים זה קצת קשה לראות. אתה לוחם כזה שאי אפשר לשבור. אל תשכח שאתה לא לבד, מי צייר לך קווים ביד, מי מחזיק אותך שלא תימד. אל תוותר, זה אני כאן מעבר לדלת. פתח לי את הלב, תרשה לי לראות את האור שלך. בוא תתקרב, רק לזה הנשמה מייחלת. פתח לי את הלב, כל העולם הזה בשבילך, אני שלך. מה אתה אומר? תביא חיוך, אולי תרים את הראש. כבר התרגלת מעצמך לחשוש. תתחיל לכבוש את כל מה ששורף לך, את כל היצרים. אולי שכחת, אני פה להרים. אל תשכח שאתה לא לבד, מי צייר לך קווים ביד, מי מחזיק אותך שלא תימד. אל תוותר, זה אני כאן מעבר לדלת. פתח לי את הלב, תרשה לי לראות את האור שלך. אבא תתקרב, רק לזה הנשמה מייחלת. פתח לי את הלב, זה אני כאן מעבר לדלת. פתח לי את הלב, תרשה לי לראות את האור שלך. בוא תתקרב, רק לזה הנשמה מייחלת. פתח לי את הלב, כל העולם הזה בשבילך, אני שלך.
יפה שחזרתם, ואיתי כאן באולפן כמדי שבוע. חני דיין. היי נועה. מה שלומך? מטפלת זוגית, מטפלת פרטנית, והאישה שעוזרת לנו לעשות סדר בבלגן שיש לנו בתוך הפירה, בתוך קערת הפירה, בתוך הראש שלנו. והיום על מה נדבר? היום נדבר על איך חוסר האונים הוא בעצם כלי טיפולי בטיפול בטראומה. אוקיי. זה מין משפט מאוד מוזר, מה שאמרתי עכשיו. כי בעצם, אם אנחנו מדברים רגע על טראומה נועה, אז בעצם הלב של הטראומה, שהוא בעצם אירוע שמאותו רגע ואילך החיים שלי השתנו, זה בעצם חוסר האונים. יותר מהאירוע עצמו, זה החוויה שקרה לי משהו בלי שליטה שלי. זאת הגדרה של טראומה? בלי שבחרתי, כן. אז רגע, בואי נגיד אותה. שבלב. אני לא חושבת שכל מי שצופה בנו רואה את ה... יודעת את ההגדרה הזאת, זאת הגדרה שנורא עושה סדר. אוקיי. בעצם טראומה אירוע זה איזשהו משנה אירוע. חיים. טראומה זה אירוע משנה חיים, כן. נתחיל בזה. ובעצם מה שאת מחדשת לנו כאן, זה שהאירוע הזה הוא אירוע של חוסר אונים. כן, שהכאב... חוסר שליטה על המציאות אולי? בדיוק, שבעצם הכאב הגדול בתוך האירוע הזה, מלבד הכאב שהתרחש שם, או הצרה, או מה שלא יהיה, הטראומה מוגדרת כעצם זה שבעצם קרה משהו שלא בחרתי אותו, הוא גדול ממני, וכאילו איזה כוח רע מאוד השתלט על העולם שלי. אבל זה בעצם את אומרת, האדם חי חייו והוא בשליטה. אני רוצה, אני יוצאת, אני רוצה, אני נשארת. אני רוצה להיות בריאה, אני אוכל בריא, אני אעשה ספורט, אני אהיה בריאה. אוקיי, זאת אומרת, נדמה לנו בעצם, או לא רק נדמה לנו, גם יש תחומים שבהם אנחנו באמת בשליטה. זאת אומרת, אני רוב הזמן בשליטה על הגוף שלי, אני רוב הזמן בבחירה על איפה אני נמצאת, ופחות או יותר על סדר היום שלי, עד שקורה משהו, לדוגמה כמו השביעי באוקטובר, נכון. שפתאום יש חוסר שליטה טוטלי. נכון, ואני רוצה לסבת תשומת... זאת אומרת, לפני שקרה לי משהו. כן, לפני שעצם זה, גם לנו, אנחנו ש... או פגעו עצם הדבר הזה שנלקחה ממני, אפילו אשליית השליטה? הבחירה. כאילו לא בחרתי. זה לא שליטה. נכון, אם נגיד, תחשבי על זה של אישה שעומדת ללדת, והיא יודעת שהיא הולך להיות לה ניתוח קיסרי, או אישה שיולדת, ופתאום היא עוברת אירוע של ניתוח קיסרי. עברתי את שנייה, אז אני יכולה להבין, כן. מבינה? יש שאת נזרקת פתאום תוך 10 דקות את בחדר ניתוח. כן, זה לא תסריט, זה לא מה ש... בדיוק. ומצד שני, נגיד, הילל שלי הקטן, שזה כבר היה ניתוח, כבר זה היה ניתוח scheduled, כאילו. כבר קבענו את היום, והזמנו את הניתוח, ויכולתי להתכונן ולהגיע, ועדיין זה היה קשה. נכון, אבל זה אין להשוות ל... לטראומה הזאת שאת בטוחה שבאת, בכלל אני בניתוח הראשון שלי, גם באתי אחרי הריון שהתעמלתי ואכלתי, זה הריון הראשון, כי זה הריון הרביעי שלי, אבל, או כן, או חמישי שלי, אבל פעם ראשונה שהצלחתי כאילו, הייתי מה זה בשליטה, על האוכל, ועל ההתעמלות, ועל הטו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 ט
לידה, סיפור כן. לידה. וכל זה התהפך עליי? התהפך. לניתוח חירום, במשהו, כאילו, עד שבאתי מוכנה, מה קרה? נכון. כי מה יש שם בתוך הדבר הזה? חוץ מהחוויה, ועכשיו אני אדייק עוד יותר, נעשה עוד יותר, כאילו, טיונינג כזה לתוך ההבנה הזאת. תנסי רגע להיזכר, את זוכרת את שני הילדים האלה שנשארו בתוך הארון, נראה לי, 14 שעות, זוכרת? כן. ואיך הם החזיקו מעמד? ילדים כל כך קטנים, זמן מטורף שבכלל אי אפשר להחזיק אותו בהבנה שלנו, הם אמרו שהוא סיפר, האח של האמא, אני חושבת שהוא דיבר איתם קודם בטלפון, ואמר להם, תכף יבואו לחלץ אתכם. והם אמרו, מתי הם מגיעים לקחת אותנו? ותכף הם יגיעו, תכף הם יגיעו. זה מה שהחזיק, אוקיי? ההבנה ומה ההבדל הזה בין חוסר אונים לחוסר ישע, זה נקודה מאוד מאוד קריטית בתהליך של ריפוי. וגם זה מתקשר קצת למה שדיברנו שבוע שעבר על איך מתמודדים עם מצב קשה של, כמו הבחור תופת. הזה של תופת, אירוע תופת בשבי. זה ההבנה הזאתי שהיא עומד לקרות משהו אחר מתוך הדבר הזה. אז יש חסר ישע ויש חסר עונים? נכון.
אז בואי נגיד, הילדים שהיו בארון, הם היו חסרי אונים. הם היו חסרי אונים. אבל הם לא היו חסרי ישע, כי כל הזמן דוד שלהם אמר להם, תכף יבואו, תכף יבואו. הם לא נשארו בלי, נגיד בלי טלפון, בלי תקשורת עם הבחוץ. אם הם היו נשארים בלי תקשורת בכלל עם הבחוץ, הם היו חווים גם חוסר ישע, שזה דבר פי כמה וכמה יותר קשה. ואני אסביר את זה עוד, בעוד דוגמה, אם אפשר, של חולים סופניים. יש טיפול כזה שנקרא טיפול פליאטיבי, שהוא בעצם מלווה חולים סופניים. וחולה סופני, אין, הוא לא יהיה איזה תרופה שתעזור לו, איזה טיפול שיעזור לו. אבל מה, במה, מה עושים שם בתוך המערך הטיפולי? נותנים מענה לחוסר הישע. זאת אומרת, יושב שם האדם שהוא מבין שחייו מסתיימים, והוא עטוף באנשים שאוהבים אותו. הוא חסר אונים, אך לא חסר, אך לא ישע. חסר ישע. הוא עטוף באהבה, הוא עטוף באיזה משמעות היית בשבילי בחיים האלה. אוקיי? זה מקום שהוא ממש ממש קריטי להבין את, את הנקודה הזו בנפש. אז זאת אומרת, הדברים שאחר כך מתגלגלים להיות פוסט-טראומטיים, זה קודם כל אירוע שחווינו בו חוסר אונים, וגם חוסר ישע. וגם חוסר ישע. כלומר, שלא היה שום דבר שבתוך הכאוס עשה לנו סדר שאולי, שכאילו, שבמקביל קורים עוד דברים. כן, בדיוק. שאני לא מנותק מאיזושהי, אין שם חוויית בדידות מאוד מאוד קשה. אוקיי? זאת אומרת, נכון, אני לבד ב... כן, נותן דוגמאות ממש קיצונות, כי באמת אנחנו, אני... אז תכף אני אשאל אותך, הנה, זאת השאלה הקבועה שלי, ואזובת הקיר, אזובות הקיר שאנחנו, מה... זאת אומרת, אנחנו גם מגיעות למצבים האלה? אז ככה, אני חושבת שההבנה המאוד משמעותית פה, היא בעצם להבין שאנחנו נמצאות אין ספור פעמים, ואפילו אפשר להגיד שזאת האמת, שאנחנו באמת חסרי אונים. זאת אומרת, אנחנו באמת, באמת, באמת חסרי אונים. אנחנו לא באמת יכולים להיכנס לאיזושהי עשייה שתוציא אותנו מזה. הרי מה מלמדים אותנו כל הזמן בפרסומות? אנחנו נלווה אתכם בבנק כדי שלא תהיו חסרי אונים. אנחנו נלווה אתכם מול חברות הביטוח שלא תהיו חסרי אונים. כאילו, ההבנה הזאת של להיות חסר אונים זה מקום שהוא, אפילו אנחנו אנשי הטיפול. אז לא אומרים נכון, הם צריכים להגיד לך שלא תהיה חסר ישע. אז רגע, אז אני תכף יעשה כבר, אני אעשה חיבור לכל הדבר הזה, שבעצם גם אנחנו כאנשי הטיפול, אנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים שבן אדם ישקע עכשיו לאי עשייה, וישב כל היום במיטה, ולא יהיה באונים, ויהיה בחוסר אונים מול המציאות. אוקיי, אנחנו מהר מהר רוצים להוציא אנשים מהמקום הזה של החוסר אונים. חוסר אונים זה חוסר כוח. יפה. זה חוסר כוח כאילו לפעול אולי. נכון, וגם ההבנה של איזה תודעה אנחנו נמצאים בה באמת. כי כשאנחנו הגענו למצב, גם לנו כנשים, אנחנו קוראים אזובי הקיר, צריך לקרוא לפינה שלנו. אזובות הקיר. אזובות בעם. אז כשאנחנו מגיעות למקום של חוסר אונים, מול מציאות שהיא לא תלויה בנו, אירועים שקורים לילדים שלנו, אירועים שקורים לנו שאנחנו לא בחרנו אותם, אנחנו נמצאים במין צומת, ובצומת הזאת אנחנו יכולים בעצם לעבור לשני כיווני עבודה, אוקיי? אז הכיוון הראשון זה חוסר אונים, בוא ניכנס לעשייה, בוא נעשה כל מיני דברים כדי שלא נחווה את המקום הזה, כדי שלא ניכנס למקום של החוסר אונים. אני אעשה, נגיד חליתי, עכשיו אני אעשה ספורט, אני אוכל בריא, אנחנו נעשה את הכל כדי שזה לא יקרה. זה באמת יכול להבטיח לי שזה לא יקרה? זה לא יכול להבטיח לי, אוקיי? אז מהמקום הזה אני צריכה להבין שאין דבר כזה שאני אתחבר לנקודת האונים שבי, אלא להפך, אני צריכה להבין ולקבל את זה שאני באמת לא יכולה לשלוט ולהשתלט על הכל. לקבל את הנקודה הזאת. זה אפילו אחד מ-12, כשיש תוכנית 12 הצעדים להתמכרויות, אז הצעד הראשון והשני בתוך התוכנית הזאת מדבר על ההבדל בין המקום הזה של להיות חסר אוני מול מה שאני יכול לעשות, לעומת מול מה שאני לא יכול לעשות. וואו, אלוקים, תנדי. רגע, פתחת פה עכשיו זה. אז רגע, אז אנחנו לא מפרידים על אונים לישע כרגע. הפרדנו קודם כל בתוך האירוע עצמו של הטראומה, יש שם מצבים שיש שם גם חוסר אונים וגם חוסר ישע. חוסר אונים ואני לא, אין לי כוח כרגע לשנות את המציאות. לא יכולה. זה המצב. זה המצב. וחוסר ישע זה תחושת הבדידות והאובדן. ושלאף אחד לא אכפת ממני, ושאני לא, כלום אף אחד לא יעזור לזה. שום דבר לא יכול לקרות אחרת. אוקיי, זה מין
ייאוש וחידלון. אוקיי? וזה מקום שמגיעים אליו כשאנחנו מדברים עכשיו על התהליך של ההבראה מהטראומה, כן? תהליך של ההבראה מטראומה הוא לוקח זמן, צריך גם להבין זה ולדבר על זה. אנחנו עכשיו, חלק מהאנשים כבר מתחילים כביכול לצאת מהאירוע ולהתחיל לעבור איזשהו תהליך של, של הבראה. זה תהליך, זה רצו ושוב, זה נפילות, זה דרך. אני הבנתי שבכלל עד 3 חודשים מיום הטראומה, זה בכלל, זה עוד לא הזמן של הפוסט-טראומה. נכון, וגם אנחנו, זה גם אירוע, גם מה שאנחנו עוברים זה גם אירוע שהוא אין אותו. אין לנו ספרים ללמוד, אנחנו לוקחים מכל מיני מקומות שאנחנו יודעים, אבל כזה דבר, אני לא חושבת שיש עוד, אנחנו עוד, בטח נעשה איזה פריצות דרך מתוך, מתוך המסע הזה. אבל אם, אם אפשר רגע לחזור לנקודה שהתחלנו לגבי ה... תחזיר מיד. לגבי ההתפקחות מהשליית השליטה, אוקיי? אז אם אני מבינה שבעצם אני לא באמת יכולה לשלוט על המציאות, אני עוברת לנקודה שבה אני יודעת שאני יכולה לבקש עזרה ושאני צריכה לבקש עזרה. אני לא מנסה להשתלט על זה. אוקיי, את מבינה? זה בעצם, יודעת, רבי נחמן מברסלב, הוא אומר שעיקר התשובה, עיקר התשובה, זה ישמע בזיונו ידום וישתוק. הוא מדבר על זה שבעצם, אם אתה רוצה לחזור לגודל האמיתי שלך, למה זה תשובה? כי זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. ולהכיר בחוסר העונים שלך. אם, מה זה כשיש לך ביזיון? יש לך ביזיון זה שאת רוצה אחד והמציאות, היא נותנת משהו אחר. כן, אני רוצה להגיע לעבודה בזמן, אבל אוטובוס מאחר. כן, אז יש לי חוסר עונים. אני לא רוצה את הסיפור הזה. יש לי סיפור שאני לא רוצה אותו. אני ידעתי לאן אני הולכת. איך הגעתי, בכלל לא התכוונתי לבוא לפה. זה לא הסרט שלי, זה לא הסרט שאני רוצה להיות בו. זה ברמה היומית, אבל ברמה של החיים. אני כשהתחתנתי, לא התכוונתי לזה. נכון. הנה, מה זה הזוגיות הזאת? מה זה הבית הזה? מה זה החיים האלה? מה זה הגוף הזה במראה? זה יכול להיות המון המון דברים. לשתוק לביזיון, ושהוא אומר שזה עיקר התשובה, בעצם אומר, אם כל פעם שהמציאות תבוא ותציף אותך בזה שאתה לא המנהל, אתה לא המנהל, נועה. את לא המנהלת, הג'וב של הניהול תפוס. תפסיקי להגיש קורות חיים כל הזמן. אין, די עם זה, כאילו, יש מנהל, את לא המנהלת, ולכן כל פעם כשאני רוצה אחד והמציאות רוצה אחת, רבי נחמן מברסלב אומר, לשתוק. ואם את שותקת, את בעצם ממליכה אותו, ולכן את בתשובה. נכון. זה אותו דבר, נכון? זה הפלא, בדיוק זה הפלא הגדול, שתראי זה דבר מדהים, מה שרבי נחמן אומר, ובכלל כל התפיסה הזאת שמתוך החושך יהיה אור, זה לא אחרי החושך, אחרי השקיעה, זה הרבה יותר עמוק, זה דווקא נקודת החוסר עונים שיש בטראומה, היא הנקודה... השתיקה הזאת, זה לא שתיקה של, משפילים, שומעים את ביזיוני, וזה לא המקום הזה, להפך. זה מקום של הבנה ועוצמה. נקודת אמת. שנקודת אמת, שמהמקום הזה, אתה יכול לקחת את הכוח, ולהתחבר למשהו הרבה יותר חזק, שזה בקשת עזרה. כל החיים, כל החיים, את יכולה להגיד, אני אפס, אני אפס, אני כלום, אני כלום, אני שום דבר, וזה יהיה רגע אהבה. נכון. זה לא יהיה תשובה. אבל אם ברגע של חוסר עונים, את אומרת לעצמך, מי אני? לא בהאשמה כלפי עצמי, אלא מי אני? מי אני? מי אני? הרי אני אף פעם באמת לא הייתי בשליטה. יכול להיות להוריד את הראש מול המציאות, לא בצורה קורבנית, אלא לדעת, לדעת שאת לא המנהלת שלך. לעשות אהבת ישראל ולבקש עזרה, ואם כבר אנחנו מדברים שוב על עזובות הקיר, אנחנו כנשים, קשה לנו להיות במקום הזה. שאני צריכה, שיעזרו לי, אני זאת שעוזרת, אני זאת שטוב, אני צריכה להיות, אני צריכה להיות במקום הזה של, של הנתמכת, זה מקום שצריך לדעת איך לגשת אליו. כי אם אני מבינה שמה שקרה לי הוא חוסר עונים, אני לא יכולה לבד, אני יוצרת קשר עם הצד השני, והוא עוזר לי, אני יודעת אחר כך לעשות עוד קפיצת מדרגה, ולפנות לקדוש ברוך הוא, ולהתחזק ולבקש ממנו. רגע, אז בעצם... ההבנה שאנחנו חסרות עונים. באיזשהו אופן. זו האמת. ממילא, וזאת האמת. זאת האמת. איננו שולטות במציאות גם כשהיא לא מתפרעת. נכון. גם כשהיא לא טובחים. נכון. גם כשלא נלחמים. עדיין אני לא התסריטאית גם. אני שחקנית. לגמרי. ומפה את אומרת, זה המקום ממנו דווקא לבקש עזרה מאחר?
בדיוק. זה אהבת ישראל. אני מבקש עזרה, הכוונה שלי, הבנתי, להבין שאני צריכה עזרה. זה להתחבר, זה להגיד, אני, נועה, אני, קשה לי, אני צריכה אותך איתי. אוקיי, המקום הזה שאני, אני יכולה להישען עלייך, אני יכולה להיות בך, למצוא בך עזר, זה מקום שמחבר אותי לבין שני לבבות, נכנס הקדוש ברוך הוא, ואז יש את הנוכחות האלוקית. זאת הענווה, אני חושבת גם. לגמרי. אולי, בגלל שכאילו, אם אני בגאווה, אז אוי ואבוי אם אני אבקש עזרה, אז ידעו עליי שאחד, שתיים, שלוש, וזה סימן לחולשה. נכון. וזה סימן שאני לא על הסוס. אני לא על הסוס, אני לא רוכבת. אין עובדה, אני צריכה עזרה. אבל ההבנה שבעצם החיים הם לא מהסוס. זאת אומרת, הפוינט אוף ויו שלך כנהגת, או לא יודעת מה, היא בכלל אשליה. כאילו אני על הבימבה, אבל מי שיש לו תשלט, זה שם. נכון, אבל עוד פעם, אם אני לא יודעת לנהוג על הבימבה שלי, אז אני לא יודע לנהוג בכלום. זאת אומרת, הבימבה שלי זה מה שיש לי. נכון. ולכן כשאת עומדת מול מציאות שהיא קשה, את גם יכולה להפסיק ולעמוד מולה ולעצור את היחסים הלא תקינים. זה לא שומע בזיונו ונשאר לקבל שם את הבזיון. הוא יכול גם לעמוד מול המציאות. איך אמרת? בתוך הבימבה, אנחנו נעשה את מה שאנחנו יכולים. ברור. כשהמציאות באה להתנגד עלייך, על פי רבי נחמן, אז זה, הוא אומר שבעצם מה שקורה, התגובה הטבעית זה כעס. זאת אומרת, אם אני, בחוסר אונים, אם המציאות לא מתנהגת כמו שאני רוצה, ברמה, לפעמים זה כל כך פתטי, ברמת האוטובוס לא הגיע, ואני כולי מתנפחת, ואני עושה טלפונים לקשרי לקוחות של אגד, כאילו כולם עובדים בשבילי, כאילו התוכנית שלי היא התוכנית, כן? אז מהמקום הזה, כאילו, מהמקום, מההבנה הזאת, כאילו, מההורדת ראש הזאת, כאילו, אז מפה באמת, הדם הזה שנמצא פה בחלל השמאלי של הלב, ככה הוא אומר, מי שהופך דם לדום, אז הוא זוכה לתשובה. זה טיפול בטראומה. כל מה שאמרת היום, כל מה שאמרת היום, אפשר לקחת כל משפט ומשפט ולהבין איך הדבר הזה הוא מטפל בטראומה. והייתי רוצה, נכון, הייתה היום חלי ראובן, בתוכנית. אז הייתי רוצה את הפינה היום לסיים עם שיר לא שלה, אני מאוד אוהבת את השירים שלה, אבל שיר שנראה לי שהוא יכול ככה גם ממש כמה שורות. נשים, כשנותנים לנו את ההזדמנות לחרוז מילים ולדבר, אנחנו לא, זה הנשמה של הרבה שלנו מדברת את זה. אז בהשפעת רחלי ראובן. כן, בהשראת. אז שיר שנקרא עבר, שכתב גיורא פישר, והוא הולך ככה. מה שעוזר לי לעבור את שעברתי, הוא היכולת להשתמש בזמן עבר. הוא המאפשר לבחור מילים, לארגן את סדרם. הוא המרשה להשמיט את סימני הקריאה, ולהורות איכן להניח פסיק ונקודה. אני אוהבת מילים. איך זה מדבר עליי, איך זה השפה הפנימית שלי? אני כל כך אוהבת שירים. נכון, שירה זה... שירה וחלי ו... וואו. מה לומר? שנזכה להבין שחוסר אונים איננו חולשה דווקא. נכון? זה השער. לשיא הכוח. נזכה לבקש עזרה כשאנחנו צריכות, וגם רמזתי את זה קצת, אז אני אגיד את זה, וגם שנזכה לתפילה בזכות זה. נכון. שנזכה לדעת שכל העונים זה ממנו, והכוחות זה ממנו. ואת, באמת זה מדהים כמה שלפעמים אנחנו קוראות לעצמנו בגאוותנו את הבור של עצמנו, כי אנחנו חושבות גם כלפי הילדים הרבה פעמים. אני מרגישה את זה. המציאות היא לא נורמלית. למה את חושבת שזה כישלון שלך? כן. אם את לא הצלחת לעשות להם את היום הזה נורמלי. המצב הוא אין עונים, זה המצב. כאילו, גם את זה הם צריכים לדעת. גם את זה צריך לדעת להעביר להם כמו מלכה. להיות איתם. לא להשאיר אותם לבד. זוכרת שדיברנו על החוסר ישע? אני חושבת שזה מה שהם בעיקר צריכים. נכון, המציאות היא לא נעימה והיא קשה והיא מורכבת. אבל אתם לא לבד. אני חושבת שזו נקודה מאוד מרכזית ב... וואו, אז הנה זה, אני יכולה לסכם. גם כשיש מציאות של חוסר אונים, נא לוודא שלא את ולא הקרובים אלייך חסרי ישע. או במילים של התורה, גם כי אלך בגי צל מוות, לא ירא רע. כי אתה עמדי. תודה רבה, תודה רבה לך, חני. ואמן שגם כאומה וגם כיחידים נזכה לרפואה משמיים, רפואה גדולה.
אנחנו בעצם למעשה מסיימות כאן להיום. תודה רבה שהייתן, הייתם איתנו. אנחנו נתראה בשבוע הבא. אין שום ייאוש בעולם כלל. ישמע בזיונו ידום וישתוק. הכל עובר והאמונה בעזרת השם. תודה חני. האמונה תיקח אותנו לצד השני של זה. תודה. תודה רבה ולהתראות.